ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים. הרצאה הזאת נקראת ידע בתורה ובחז"ל. מה זאת אומרת? כמו שידוע לכם, מי שהעביר את התורה מדור לדור זה רבותינו, מה שאנחנו קוראים חז"ל, ראשי תיבות חכמינו זיכרונם לברכה, כן? זכרם לברכה. בלי החכמים לא היינו יודעים מה זה יהדות היום. מי ששמר על היהדות במשך 1300 שנה, ממתן תורה ועד שכתבו את התורה שבעל פה, זה חכמי הדור, כמו שכתוב בפרשת שופטים בתורה, והיה ביום ההוא, באת אל הכהן ואל הדיין אשר בעירך ודרשת, כל אשר יאמרו לך תשמע בקול, כל אשר יורוך על פי התורה הזאת תשמע בקולם, לא תסור מכל אשר יורוך ימין ושמאל. ואז התורה מזהירה אזהרה חמורה שמי שיזלזל בחכמים ומי שיערער על החכמים, אפילו מי שהיה בעצמו חכם בסנהדרין ויצא לגמלאות, פרש, והוא מערער או מורד נגד הקבלה של ההחלטה של החכמים, אנשים כאלה צריכים להיות, לבאר אותם מתוך עם ישראל, ככה כתוב בתורה. אין להם קיום בגלל שהם מערערים ומסכנים את שלום התורה. כי אפילו נאמר לדוגמה, חכמי הסנהדרין פסקו הלכה בנושא מסוים, הם היו פוסקים בכל התחומים, גם בהלכה, גם בדיני נפשות, גם בדרך ארץ, בהחלטות שצריכים בעיר, נאמר רוצים לעשות כביש ומתנגדים וכן רוצים, דברים חשובים, כל דבר ודבר, כמו להבדיל מיליארד הבדלות מהכנסת של היום, שיושבים שם 120 גאונים, כן, גאונים וגויים ושונאי ישראל וכל מיני טיפוסים למיניהם יושבים שם היום, אז ישבו 120 חכמים אמיתיים, לא היה צחוק כמו היום, בדיחה, ישבו שם, כל חכם שישב שם היה ברמה של מחיי מתים, היה יכול לראות נשמה של בן אדם, להחזיר אותה לתוך הגוף, עד כדי כך הם היו גדולים. ולא רק שהם היו כאלה גדולים, היה ביניהם נביאים, נביאים שדיברו שהקדוש ברוך הוא נתן להם נבואות. זה תקופת אנשי הכנסת הגדולה, אחר כך היה סנהדרין. בקיצור, הם העבירו את התורה מכל הדורות, החכמים האלו, הם בזכותם יש לנו היום את התורה. אחר כך, לפני שירדו לגלות, בא רבי יהודה הנשיא וכתב את התורה שבעל פה, מה שאנחנו קוראים שישה סדרי משנה, היו הרבה יותר, הוא תמצת את הכל לחיבור מאוד מאוד מתומצת שנקרא שישה סדרי משנה. ומאז ועד היום, אחר כך כתבו את הגמרא, אחר כך באו הראשונים, הרמב״ם ורש"י וכל החכמים המפורסמים שהיו לפני 800-900 שנה, ואחר כך הדורות המשיכו להתמעט והרמה של האנשים הלכה וירדה, אז כבר היה קשה לדעת לפסוק הלכה. אז בא רבי יוסף קארו לפני 500 שנה, כתב שולחן ערוך. אחר כך הדורות המשיכו לרדת, שהוא כתב שולחן ערוך, זה היה ברמה שיהודי ממוצע יכול לקחת את זה כמה שנקרא חזרה על החומר. עד כדי כך אנשים היו חכמים. אתה היום, שלומד, היום אתה מביא פרופסור מהאוניברסיטה, נותן לו פרק בשולחן ערוך, הוא לא מבין מימינו ומשמאלו, הוא לא יודע מה לעשות, בושה וחרפה. פרופסור באוניברסיטה העברית, הוא לא מבין הלכה אחת בשולחן ערוך. הם לא מבינים לא את הלשון, לא את הדקדוק, לא את העומק של המילים, למה אנשים אז היו ממש חכמים. הסיבה שאנשים היו חכמים זה פשוט מאוד, הם מהרגע שנולדו עד הרגע שנפטרו עסקו כל הזמן בענייני הרוח. לא היה להם כלום בחיים, לא היה טלוויזיות, לא היה קרקסים, לא היה ג'טסקי ולא היה טיולים ומטוסים וכל הדברים האלה שמסיחים את האדם מבורא עולם, מסיחים את דעתו. האנשים האלה ישבו בלילות עם נרות, עם מנורת שמן, וישבו ולמדו, היו ישנים 3-4 שעות ביום ו-20 שעות עוסקים בתורה ובתפילה. וממילא כל הנשים אז היו צנועות, אפילו הגויות. אם כבר הוא היה יוצא לשוק, לא היה נתקל במראות שבן אדם בימינו נתקל. לא היה רדיו, לא היו ברגע אחד מדליקים טלוויזיה ומאבדים את חיי העולם הבא בשעה אחת של זימה ושטויות שרואים היום בטלוויזיה.
גם אם רצו לא היה אפשר. מי שהיה רוצה לעשות עבירה היה צריך לנדוד שבועות, חודשים, כדי ללכת לעשות עבירה באיזשהו מקום. אף אחד לא היה מעיז לעשות ברחוב עבירות כמו שאנשים היום, כן? אז ממילא העולם היה מקום נחמד, נעים, חיים היו מאוד פשוטים, לא היה צריך לאסוף מיליונים בשביל להתקיים, לא היה עולה אלפי דולרים לשלוח את הילדים ללמוד תורה, לא היה כזה דבר. היו מביאים מלמד כל השכונה, כל אחד נותן לו כמה פרוטות, האנשים היו בונים את הבתים בעצמם מעץ, הכל היה פשוט, לא היה שטיחים, אנטיק, שנדליר, קריסטל, ביטוחים, מכוניות, אני יודע מה, איירליינס, כרטיסי, לא היה את כל ההוצאות שלנו. מה היה? בשר היו אוכלים רק בחגים, מי שהיה קצת עשיר אז היה אוכל גם בשבת בשר, זה היה נדיר, לא היה מקררים, אז גם מי שרצה נגיד לשחוט כבש וזה, הוא היה שוחט את זה רק כשבאים הרבה אנשים, לא היה איפה לשים את הבשר שנשאר, לא רוצים לזרוק, חיים היו אחרים לגמרי. איך אני יודע את כל זה? פשוט מאוד, קוראים בספרים שלהם איך החיים היו. אדם היה רוצה ללכת לשירותים, זה היה תרחה גדולה מאוד, היה צריך לצאת מהשכונה, ללכת לשדות, לפעמים באמצע הלילה, עם מנורה, מנורה משמן, ככה לאט לאט, בחורף, בקיץ, היה שם נחשים, עקרבים, בן אדם היה צריך שירותים, לא היה נייר טואלט, אתה בא לקוסקו, קונה חבילה, נייר טואלט רך. מה היום משתמשים? בעשבים. עלים. זה היה החיים שלהם. בקיצור, אז כיוון שכל זה היה תרחה, אנשים לא רצו לאכול יותר מדי, להתפוצץ שכל שעתיים יצטרכו לרוץ מחוץ לעיר לשירותים, כן? זה היה תרחה. לא היה משתלם לאכול יותר מדי. בקיצור, החיים של האנשים היו אחרים, לא כמו היום. ובכל זאת, האנשים האלה היו ענקיים. אז היום, 500 שנה אחרי שולחן ערוך, צריך מלמדים של מלמדים שילמדו אותך מה שולחן ערוך רצה. והוא חיבר את זה כדי לחזור על זה כל חודש. בזמנם חכם אמיתי היה עובר על כל שולחן ערוך כל חודש, משנן, כחזרה על החומר. היום כן תן לאדם שולחן ערוך 4-5 שנים, הוא לא גומר את זה. חכם, לא פלגמט. פלגמט ייקח לו 70 שנה. אני מדבר חכם אמיתי. כן. זה המציאות שהייתה אז. אנחנו צריכים לפקוד, לא לצחוק. אבל איך אומרים? כיוון שעבדנו, עבדנו. כיוון שאנחנו כבר על הקנטים, אז מה נשאר עוד לעשות? עכשיו בימינו, יש חכמים של ימינו, נכון? עם כל הכבוד להם, החכמים של ימינו, עם כל גדולתם וקדושתם, והם הגיעו לרמות יפות יחס לדור, זה גם כן הישגים מרשימים, הם לא היו, איך אומרים? הקצה של הציפורן של החכמים של לפני כמה מאות שנים. מי שקורא על החכמים של לפני כמה מאות שנים, עומד המום, עומד המום, עומד המום ונדהם מגדלות החכמים שהיו. ולא רק זה, אתן לכם כמה דוגמאות לפני שנתחיל להראות לכם מי הם באמת החכמים האמיתיים. יש אחד, קוראים לו רבי עקיבא איגר. כמה שנים עבר מאז שהוא נפטר? 120 שנה, 130 שנה, כלום, כלום, מה זה? מה זה? 6 דורות. הסבא של הסבא שלך, אולי עוד דור אחורה, זהו. את כל התלמוד, מילה ומילה, הוא היה יודע בעל פה. הכל. תחשוב מה זה, 5,000 דפים בערך, לא יודע כמה, ומסובך. כאן לפעמים אנשים שבוע לומדים דף גמרא. הוא היה יודע אלפי דפים בעל פה, הכל, הכל. היית מכניס סיכה בגמרא, הוא היה אומר לך באיזה מילה זה יפגע בעמוד הבא, לפני שאתה מדפדף. בלי הגזמות. איך יודעים? אולי אני מדמיין. פשוט מאוד, רואים ממה שהם כתבו. שלקחו את הגמרות שלהם אחרי שהם נפטרו, דפדפו בדפים, ראו את ההערות שהם כתבו בצד. למשל, אני אתן לכם דוגמה, יש איזה נושא מסוים. אז הוא כותב בגמרה שלו, והנושא הזה מופיע בתלמוד 5 פעמים. וכותב לעצמו איפה. כל נושא ונושא, עשה לעצמו מין יומן כזה בצד. הנושא הזה מופיע בכל התלמוד, במסכת קידושין, פרק כך וכך, עמוד כך וכך. מסכת יבמות, פרק כך וכך, עמוד כך וכך. מסכת שבת, פרק כך וכך, עמוד כך וכך. עכשיו לא תגיד זה נושא שניים, יש מאות נושאים. כל פעם שנכנס לנושא חדש, כתב לו בצד כמה פעמים זה מופיע בתלמוד. עכשיו כדי לדעת את זה,
אם אתה לא יודע את התלמוד בעל פה, כל פעם שאתה נכנס לנושא חדש, אתה צריך לדפדף 5,000 דפים. לעבור לקרוא הכל, כדי לראות כמה פעמים זה מופיע. עכשיו יש לך מאות נושאים, מתי תלמד? אם רק אתה רוצה לרשום מראה מקום, איפה זה נמצא בתלמוד, מראה מקומות, רק זה יבזבז לך 20 שנה, כדי לרשום כל דבר. אז אתה רואה מפורש שהכל היה מצולם להם מול העיניים. ומה עוד ראיה? שכל נושא ונושא שהם רצו להקשות עליו ולשאול שאלות, אתה רואה שהם, זה כמעט נדיר ביותר, זה כמעט לא מצוי, שהם פספסו איזה עמוד או איזה משהו מהשס שלא ידעו אותו. בכל דבר ודבר הם כתבו לך את כל המקומות, איך זה יכול להיות שפה זה ככה ופה זה ככה, מדהים. ומה, איך יודעים שהם היו חכמים גדולים? לפי צורת הדיבור. מה שלנו לוקח עמוד שלם לכתוב כדי שיבינו אותנו, הם היו כותבים בארבע מילים. שהגאון מווילנה נפטר, פתחו בספרים שלו, כל הספרים שלו היה ראשי תיבות. למשל, הוא רוצה לכתוב שש מילים, הוא לא מבזבז עכשיו את הזמן אם נוצא ככה שש מילים לכתוב, שש אותיות עם ראשי תיבות. רק הוא היה יכול להבין את הספרים האלה, ישבו שנים לפענח ראשי תיבות הכל. זאת אומרת, אם אנחנו היינו רוצים לכתוב את מה שהוא כתב בספר אחד, היה לוקח לנו חמישה, שישה ספרים. הכל היה בראשי תיבות אצלו. מה עמלו כדי לפענח את זה? ויש דברים שעד היום לא פענחו. זה לא יאומן, האנשים האלו, בקיצור. והם הניחו תפילין, ושמרו שבת, וקיימו את כל המצוות של היהדות. אז אנחנו, שאנחנו, איך אומרים, לא הלכלוך של הציפורן שלהם, יש לנו הרבה נאומים, איך יכול להיות, לא מקובל עליי, אני לא מבין, סתירה, לא מסתדר לי, הרבנים הגזימו, כל אחד והשטויות שלו. זה, איך אמרתי לכם, שיעור שעבר, איסטרה בלגינה, קיש קיש קריה. אחד שהוא ריק מתוכן עושה הרבה רעש. החכם האמיתי לא מציית סתם, רק שחייבים. אחד סיפר לי סיפור, שהיו מתווכחים 3 שעות בישיבה באיזה נושא מסוים, בהלכה. והיה יושב לידם החכם בן ציון אבא שאול, כל שאלה שהיית שואל אותו בתורה, היה עוצם את העיניים על המקום, על המקום מביא לך תשובה. בשניות, ונושאים מסובכים של חיים ומוות, באנשים ששאלו על ניתוחים ועל המלצות, דברים מדהימים. 3 שעות הם מתווכחים, סערת רוחות בישיבה, הוא לא מצייץ. עד שנשברו, אין הסכמה, אין הסכמה. באו, שאלו אותו, בשנייה ענה להם את התשובה, ואמר להם את המקור. שאלו אותו, אנחנו 3 שעות לידך מתווכחים, למה לא אמרת לפני 3 שעות? מה אמר להם? לא שאלתם אותי, לא ענייני לדחוף את התו שלי אצלכם. אבל אנחנו ישר קופצים, בוא אני אגיד לך את התשובה. אבל החכמים האמיתיים, הפוך, שהיו באים לשאול אותו שאלות, היה אומר, לכו אצל החכם עובדיה, מה באתם אליי? לא יאומן כי סופר. הוא היה עונה לאנשים תשובות בניתוחים מסובכים, נגיד באה איזו אישה לשאול אם לעשות ניתוח של חיים ומוות. יכולה למות בניתוח, זה לא צחוק. הרופאים אומרים, יש כך וכך סכנה, שהיא לא תתעורר. וכל הרופאים וכל המומחים וכל מיני רבנים מקומיים היו אומרים את הדעות שלהם, והיא באה אליו, אמר לה, לא תעשי את הניתוח. אומרת, אני אשאר בסבל כל החיים בגלל זה. אמר לה, עדיף שתסבלי, לא תעשי את הניתוח. כמובן לא שמע, לא מת אחרי כמה ימים. אז שאל אותו איזה חכם שעמד לידו, איך כבודו עונה לה שאלה כזאת? מה, אתה עוצם את העיניים ככה ועונה לה כזאת תשובה? הוא אמר לו, מה אתה חושב, אני עונה לה ברוח הקודש? מה זה, זה דברי נבואה? עברתי על כל התשובות של כל הפוסקים בעניינים האלה, והגעתי לפסק הלכה שאסור לה לעשות את הניתוח. לא אז זה נראה דברי נבואה, עוצם את העיניים ונותנים לו תשובה מהשמיים, כמו שזה נראה. אבל איזה מוח להריץ את כל הסוגיות בראש, זה הרמב״ם פסק ככה, והוא פסק ככה, וזה קרה ככה, וזה אמר ככה, וזה לאישה זה שונה מגבר, אתה רק קורא את הספרים האלה, מצד אחד אתה עמום, מצד שני אתה מקבל ייאוש. למה אתה מקבל ייאוש? מי שיש לו שכל, ביום שהוא מבין שהשכל שלו יותר גרוע מקוף לעומתם, אז הוא מקבל ייאוש, איך אפשר לא להתייאש?
איך אפשר לא להתייאש? אתה צריך יום שלם מהבוקר עד הערב להבין שורה אחת במה שהם כתבו. איך אפשר לא להתייאש? בקצב הזה מתי נתקדם? אבל מצד שני יש גוד נוז. מה הגוד נוז? איך אומרים בחכמים? יפתח בדורו כשמואל בדורו. מה הפירוש? הקדוש ברוך הוא דן כל דור ודור לפי הרמה של האנשים. בן אדם בימינו, איזה בעל תשובה ששומר שבת, בא שעה ללמוד תורה, נותן צדקה, מניח תפילין, בא שלוש פעמים לבית הכנסת, מתנהג יפה לאשתו, שומר טהרת משפחה, נידה, כשרות, מברך על כל דבר, מרחם על עניים, אני יודע מה, מכבד חכמים, זה בן אדם ברמה גבוהה מאוד. נאף על פי שפעם כל אחד מהשוק היה באלף דרגות יותר, אבל תראו את הרמה של הדור, תראה איפה אנחנו חיים, חיים בתוך הלב של השטן, של סדום ועמורה. אי אפשר שתי צעדים ללכת ברחוב. העולם נהרס לגמרי. לא, העולם של פעם לא היה ככה. רש"י כותב לפני 900 שנה בצרפת, צרפת, מקום מודרני, כן? שהגויות כולם בתולות. הם עושים דברים אחרים, אבל הם בחיים לא יסכימו לגשת לחתונה במצב בלי בתולים. איך יכול להיות? אתה רואה שהרמה של האנשים הייתה יותר גדולה מהיום. אפילו הם, שאין להם תורה, כל מה שהם למדו זה מהשאריות שלנו. איך אומרים? זרקנו להם קצת שאריות, אז הם גם כן עשו לעצמם דת. ובכל זאת הם ידעו יותר טוב מהיהודיות של היום. מה זה כבוד, מה זה כבוד האישה, מה זה בית, מה זה תא משפחתי, מה זה חינוך ילדים. בסדר, זה קצת רקע. בואו נתחיל את ההרצאה. אני מראה פה בהרצאה הזאת דברים שהחכמים כתבו, כל מה שאני מראה לכם זה לפחות 2000 שנה ומעלה. כל מה שאנחנו רואים פה זה לפחות נכתב 2000 שנה אחורה. ואלה דברים שהמדענים בדורנו לא מזמן, ממש לא מזמן, 10, 20, 30, 50 שנה מקסימום גילו. מה שהמדענים גילו בדורנו זה אחרי מחקרים של מיליונים או מיליארדים של דולרים. זה מחקרים שהשתתפו בהם אלפים של אנשים, לוויינים, מחשבים בגודל של בניינים, מגה קומפיוטרס. וזה לא אחד או שניים, זה תהליך של 20-30 שנה שכל אחד גילה עוד קצת ועוד קצת, וצילמו ושלחו לוויינים, והלוויינים צילמו ואספו, כמה בזבזו כדי למצוא בסוף את הדברים האלה שהחכמים שלנו ידעו, איך אומרים, piece of cake, בקלי קלות, רק מה? החכמים שלנו אף פעם לא ניסו להגיד שהם מדענים. אף מקום לא תראה שחכם כותב שהוא גילה, שהוא המציא, שהוא פיתח. אין כזה דבר אצלנו. כולם מודיעים שכל מה שאנחנו יודעים, הכל המקור שלו בהר סיני. כל מה שאנחנו יודעים ביהדות, שום דבר לא חידשנו, לא המצאנו. יכול להיות שגילינו דברים מסוימים. אפשר לגלות דברים, אבל הם היו כל הזמן קיימים. אז כל מה שהחכמים אומרים, זה הכל עובר מדור לדור. וכל פעם שכתוב בתלמוד, כך מקובלני מבית אבי אבא, כוונה הלכה למשה מסיני, שעברה מדור לדור. כן? כמו שאנחנו יודעים שצריכים לאפות מצות עוד 3 שבועות, ערב פסח, ומכינים מצות, ואיך אופים מצות, ואיך עושים חורים, שלא יתפח, וכל הדברים האלו. כן? אז כמו ש... אנחנו יודעים את הדברים האלה, איך אנחנו יודעים? כיוון שאבא שלנו עשה, ואבא שלו, ואבא של האבא, תמיד הולכים אחורה, עוד דור ועוד דור ועוד דור, עד שזה התחיל. איפה זה התחיל הכל? 3,320 שנה בהר סיני. הדבר הראשון, כתוב מיד בפתיחת התורה בפרשת בראשית, פרק א', כתוב, ויעש אלוקים את הרקיעה, ויבדל בין המים אשר מתחת לרקיע לבין המים אשר מעל הרקיע. זאת אומרת, כשקוראים, אף על פי שאנחנו לא יכולים להבין את העומק של סיפור הבריאה, זה מאוד עמוק, מאוד מסובך. אפילו חז"ל, שהם היו הענקים ביותר ברוח, הם כתבו שאדם יעמיק בזה יותר מדי, זה יבלבל אותו, וחס וחלילה יכול להביא אותו לבלבול גדול. להעמיק יותר בטקסט של התורה, איך העולם הזה נברא, מסובך מאוד להבין. אבל יש דברים שאפשר להבין. למשל, כתוב, ויעש אלוקים את הרקיע, ויבדל בין המים, מה זה רקיע? תכף נראה שהכוונה אטמוספירה. מי שמבין קצת במדע יודע שהעולם הזה,
יש לו מעטה של אוויר צפוף שמגן עליו. העולם הזה הוא כדור קטנטן לעומת שאר הכוכבים. והקדוש ברוך הוא שברת העולם עשה לעולם מעטפה עגולה, העולם עגול, ויש מסביבו, כן? כמה עשרות או מאות קילומטרים מסביבו, יש מעטפה של אוויר צפוף מאוד שמגן עלינו. מה האוויר הזה? אז אנחנו קוראים לו אטמוספירה. כל חפץ, כל שבריר של כוכב שנשבר, נשברים מהכוכבים חתיכות גדולות מאוד, יש פיצוצים ונופלים חתיכות בגודל של ניו ג'רזי, בגודל של מדינת ישראל, חתיכות ענקיות, והן נופלות ומאיימות לפגוע בכדור הארץ. מה ההגנה שלנו כדי שלא ניפגע? רובם עוברות ליד כדור הארץ. יש גשם של אסטרואידים, של מטאורים, שכל הזמן נופלים. וברוך השם, אני נתתי באחד ההרצאות דוגמה, אנשים התפעלו, וזה אמת לאמיתה. למה הדבר דומה? תאר לך שעכשיו יש לך כדור, בוא ניקח דוגמה, קח בן אדם, אתה עומד בחדר והוא עומד מול כיתת יורים. כל אחד יש לו אוזי משינגן, הוא אוטומט, ויש לך מאות של יורים, מאות. והתפקיד של האדם הזה הוא לרוץ בחדר הלוך חזור, מצד לצד, ולא להיפגע מהכדורים. ואומרים אש, ואז כולם יורים, ככה, מאות אנשים, אלפים של כדורים. והאדם הזה איכשהו כבר 2,000-3,000 שנה רץ ימין, שמאל ולא נפגע. מה הסיכוי? יש סיכוי? אין סיכוי, נכון? אפילו שנייה אין סיכוי שיחזיק מעמד. אבל איכשהו, איש מבין מה הולך, יש מיליארדים של מיליארדים של כוכבים. וכל הזמן נשברים מהם חתיכות ונופלים. והכדור שלנו הולך מסביב לשמש. כל שנה, 365 ימים, הוא גומר סיבוב שלם. ותוך כדי התנועה שלו, שהוא גם מסתובב סביב עצמו, תוך כדי התנועה כל הזמן נופלל גשם של מטאורים, ולא פוגע בנו. ולפעמים יש חתיכות קטנות שכן פוגעים בנו. מה זה קטנות? בגודל של מנהטן, בגודל של אריזונה, מדינות קצת יותר קטנות. פוגע! אז איך אנחנו לא מתרסקים ומתים כולם? כיוון שהאטמוספירה מהלחץ, מרסקת את הדברים, את החתיכות האלה לאבק. אבק! ואז זה נופל עליך לאט לאט באוויר, זה צונח עליך ככה כפירורים של אבק. לפעמים מוצאים במדבריות כל מיני אבנים שזה שברירים של כוכבים אחרים שנפל עלינו. כל אבן מקוונת שלא תיפול לך על הראש. תאר לך, אתה הולך יום אחד בראש, באמצע הרחוב פתאום נופל עליך סלע. אחרי שהתרסק, יכול עוד ליפול סלעים, ויפול על אנשים, כן? יכול ליפול על מטוס, יכול ליפול על בניין, יכול ליפול על מכונית, מי יודע מה יכול לעשות. אבל ההשגחה העליונה שלא ניפגע. מה כן? פעמיים הבורא רצה להראות לנו מה יכול היה להיות לנו אם אחד מאלה היה פוגע. פעם אחת נפל גוש אבו בסיביר, עוד מעט נראה, ופעם אחת נפל במדבר שם, באריזונה, עשה חור באדמה 17 מייל, כמו כל מנהטן. אגב, השיעור ששבוע שעבר שהיינו פה, בזמן שהיינו פה, נפל אחד, קרוב, במונחים של חלל, ממש קרוב. קרוב. בכל אופן, תראו מה נקוד, אם הגוש הזה שנפל במדבר, היה נופל בכל עיר שהיא בעולם, פריס, לונדון, תל אביב, ניו יורק, וכן לוס אנג'לס, לא משנה, זה כנראה היה מביא אולי לסוף העולם. אמרתי לכם, זה קודם כל מתים מיליונים ברגע. אלפים של בניינים קורסים. תארו לכם שני בניינים, ארבעה, חמישה בניינים נפלו בספטמבר 11, זה כבר זעזע את כל אמריקה. כבר היה חשש שהכל פה יידרדר למי יודע מה. תאר לך, נופלים לך 50 אלף בניינים ברגע, מתים לך 18 מיליון אנשים ברגע, הבורסה מתמוטטת לאפס, כל החברות, כל הצבא, הכל פה נכנס לסחרור. זה לא פשוט, זה אמנם חתיכה סך הכל, אבל זה יכול למחוק לך עבודה של מאות שנים, כן? בואו נראה מה אומרת לנו התורה וחז"ל. אז קודם כל, אנחנו רואים בספר תהילים פסוק מפורסם, הללוהו שמי השמיים והמים אשר מעל השמיים. דוד המלך כתב את תהילים בערך לפני קצת פחות מ-3,000 שנה.
כששואלים את המדענים עד לפני 50 שנה, במשך כל הדורות, יש מים בעולם, יש הרבה יותר מים מעל השמיים, מעל האטמוספירה. מה היו המדענים עונים? איזה מים? יש חלל, יש כוכבים, יש גלקסיות, איפה יש מים? מים יש רק פה, אין שם מים, תראה לי מים, מה אתם מבלבלים את המוח, אתם היהודים? מה זה מים שמעל השמיים? מה זאת אומרת, ויבדל אלוקים בין המים אשר מתחת לרקיע, מתחת לאטמוספירה, זה המים בעולם שלנו, 72% מהעולם זה מים. לבין המים שמעל הרקיע, איפה המים האלה? כולם שאלו, כן? חז"ל גילו לנו בערך לפני 2000 שנה, שהמים העליונים, ככה הם כותבים, עומדים במאמר. מה זה עומדים במאמר? מאמר השם, מה שהשם אמר, כמו ברוך שאמר והיה עולם, כן? והם כפויים כגלידי קרח. יש הרי מיליארדים של מיליארדים של כוכבים, כמעט כולם יותר גדולים מכדור הארץ. חלק מהכוכבים האלה זה גוש ענק של קרח. תארו לכם גוש יותר גדול מכל כדור הארץ, כולו קרח. זה כבר לבד יותר מים מכל כדור הארץ, כוכב אחד. יש כוכבים שמצופים 10 מטר קרח מלמעלה. כדי להגיע לאדמה, וואה, כמה אתה צריך לקדוח. ואף פעם הקרח הזה לא יפשיר בגלל שהם בטמפרטורה של מינוס 200, מינוס 300. גם ביום חם, אז יורד למינוס 150. אין שם אף פעם אפשרה. מהרגע שהם נבראו, עד הנצח נצחים, כל עוד הם קיימים, הם תמיד יישארו במצב כפו. והם מרובים, אומרים חז"ל, לא לשכוח, זה לפני 2000 שנה, יותר מהמים התחתונים שבעולמנו. איפה זה כתוב? הנה המקור, מדרש רבה, פרשת בראשית, דלת, עוד ג' ועוד ה'. זה מאמר חז"ל, ולא לשכוח, צחקו על זה. איפה מים? איפה יש מים בעולם? איפה? בואו נראה מה מצאו. אמר רבי יהושע, כל העולם ממים עליונים הוא שותה. כל המים של הצמחים והעצים, יש שני סוגי מים שהעצים מקבלים. מים שיורדים מהעננים, שבר ענן, ויורד גשם באיזשהו מקום. ויש מים שבאים מעולמות אחרים, מכוכבים אחרים, נכנסים פה לאטמוספירה, גושי קרח ענקיים, ענקיים, בגודל של ערים. האטמוספירה מרסקת אותם, הם מתפזרים לרוחב כל אזור מסוים בכדור הארץ, עד שהם מגיעים אלינו, הם יורדים כמים. והמים האלה זה גשם שיש בו ברכה לפירות ולצמחים, יותר מהגשם הרגיל של העדים שעולים ויוצרים עננים ואחר כך שוב פעם מתפוצצים ונופלים על הקרקע. הגשם הזה שאנחנו מכירים, אין בו ברכה כמו הגשם מאוצרו העליון של הקדוש ברוך הוא. ככה אמרו חז"ל בפרקי דרבי אליעזר, פרק ה', גם כן אמרתי הכל לפני 2000 שנה, מובא שיש שני סוגי גשמים, מהאוקיינוס שאנחנו מכירים, ו... כשירצה הקדוש ברוך הוא לברך צמחה של ארץ, ככה הוא כותב, פותח אוצרו הטוב שבשמיים, וממטיר על הארץ, ומצמיחה זרע של ברכה. שומעים? ברכה. שנאמר, יפתח השם לך את אוצרו הטוב את השמיים. זאת אומרת, לא מדובר פה על עננים, את השמיים, ומשם בא המים האלו. בשעות הבוקר של ה-30 ביוני 1908, כמה שנים? בדיוק 100 שנה אחורה, מהיום, כן? הראה התפוצצות אדירה באזור טונגוסקה, במרכז סיביר, מטאור קרח במשקל 30,000 טון. מה זה 30,000 טון? טון זה בערך 10 מקררים, בערך. זה בערך המשקל שלו, 9 מקררים, כן? ממוצעים. זה טון אחד. תכפיל את זה ב-30,000, זאת אומרת 300,000 מקררים, תעמיד, זה המשקל של הגוש הזה שנפל, כן? פגע בכדור הארץ. עקב כך השתחררה אנרגיה
השווה לפצצה גרעינית בעוצמה של 12 מגטון. 12 מיליון טון של חומר נפץ. 2 קילו חומר נפץ מוריד לך היום מסעדות שלמות, בניינים שלמים. ספטמבר 11, כמה כבר חומר נפץ היה בפעם הראשונה? לא, בתאומים שהביאו מסעית, פיצצו, ריסקו עד הקומה השישית, 6 קומות, מסעית עם חומר נפץ, נגיד טון חומר נפץ, נגיד. מדובר פה 12 מיליון טון חומר נפץ. עדי ראייה סיפרו שמטאור ענק נראה בשמיים שניות אחדות לפני הפיצוץ. אנשים שעמדו ברדיוס של 60 קילומטר, שומעים? 60 קילומטר, הותחו ארצה זעזועים, אנשים עמדו 60 קילומטר כמו מפה למונסי. נפלו, פתאום רעדה הרצפה, אנשים נפלו על הרצפה, 60 קילומטר. כמו תגיד מראשון לציון לנתניה, יותר אפילו. היה פיצוץ בראשון, אנשים בנתניה נפלו, כן? וזעזועים ססמולוגיים, אתם יודעים, בכל הערים בעולם יש להם גרפיקים שמודדים רעידות אדמה וכו'. זעזועים ססמולוגיים נרשמו בכל רחבי העולם. אילו היה פוגע הגוש הזה באחד הערים המיושבות בעולם, היו מתים עשרות מיליוני אנשים. עשרות מיליוני אנשים. מחקרים של חוקרי החלל, כל הצילומים שהיה להם, אז לא לשכוח, העולם היה הרבה יותר פרימיטיבי לפני 100 שנה. אם היום זה היה קורה, כבר היו יודעים בדיוק ברגעים מאיפה זה בא, כן? אבל אז היו צריכים לחקור טוב, ואחרי החקירות היסודיות גילו שזה שבר מכוכב השביט אנקה. ומה זה היה? גוש של קרח. לא היה שום חומר בזה, לא אבן, לא חול, לא כלום. הכל קרח, גוש של קרח. ענק, 12 מגטון. פרופסור פרד ויפל מאוניברסיטת הרווארד הוכיח כי כוכבי השביט המורכבים מקרח הם תערובת של קרח, אבק, יש קרח, יש אבק ורסיסים אחרים של חומרים אחרים. כוכב שביט קטן, כוכב קטנטן, מכיל מיליארד טון קרח. כוכב אחד, ויש טריליונים של כוכבים כאלה. כוכב אחד לבד מיליארד טון קרח. ואילו כוכב שביט גדול מכיל כאלף מיליארד טון קרח. איך חז"ל ידעו שבעולמות העליונים, שם מעל האטמוספירה, מעל הרקיע, יש הרבה יותר מים? איך דוד המלך ידע לקרוא למים שמעל השמיים? מי יכול היה לדעת שיש מים שם? מי יכול היה לדעת? מה? חללית? הוא יצא לסיור וצילם? שלחו לוויין? מה בדיוק קרה? אלא האינפורמציה הזאת על פי הפרק הראשון בתורה בבראשית, כך כתוב. והמים שבעולם פה לא לשכוח זה כטיפה בים לעומת המים שיש בכוכבים האחרים. ולפעמים יש מושג שנקרא כוכב נופל. נכון? מה אומרים? תבקש משאלה, כוכב נופל. אין כזה דבר כוכב נופל. כוכב היה נופל עלינו, מצבנו היה אנוש. מה כן יש? ככל שהכוכבים האלה, הרי הם כולם בתנועה כל הזמן, כשהם מתקרבים מאוד לשמש, הם הרי ענקיים. אז הקצוות של הכוכבי קרח האלה מתחילים להפשיר. הטמפרטורה בשמש זה 15 מיליון מעלות צלזיוס. 15 מיליון במרכז השמש. מחוץ לשמש, השמש מוקפת בקליפה, כמו קליפה של תפוז. איך דוד המלך כתב בתהילים? תהילים זה כל פרק מלא בנבואות, רק אנשים עוד ייקח זמן עד שיבינו את כל העומק שם. למשל, דוד המלך כתב כי השמש שם אוהל בהם. אוהל זה כיסוי, כן? השמש היא בתוך כיסוי. וחז"ל אומרים במדרש רבה, לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא מוציא חמה מנרתיקה ושורף בו את כל הרשעים באש הזה, שיצא מהשמש. שנייה אחת אתה עושה חור, יוצא אנרגיה כזאת, שורפת את הכל. אז איך הוא ידע שיש נרתיק לשמש? הרי אם אתה מסתכל על השמש, מה אתה יכול לראות? אתה יכול לראות קליפה? אתה יכול לראות משהו? אתה רואה גוש של אש, אתה לא רואה קליפה. אבל חז"ל ידעו שהשמש היא מוקפת בקליפה, ולא רק זה, הקליפה הזאת
מורידה את הטמפרטורה בקצה של השמש מבפנים הקליפה, כמו הלבן של הקליפה של התפוז, החלק הפנימי 2,000,000 מעלות צלזיוס. הצד החיצוני של הקליפה, הכתום, 6,000 מעלות צלזיוס. מאז עד שזה מגיע לכדור הארץ, כל המרחק זה יורד בערך ל-30 מעלות צלזיוס, כדי שהאדם יוכל לחיות פה. ואם מישהו מסתכל איפה כדור הארץ עומד, יש מה שנקרא The Milky Way, שביל החלב. יש שם 9 כוכבים, והם מסודרים בצורת בננה, ככה, בצורת חצי קשת. והכדור הארץ, הוא לא עומד במקום שהוא היה אמור להיות שם, לפי הסדר של הכוכבים, בצורה של בננה, הוא סוטה מהמסלול. אם הוא היה עומד בקו של הבננה, אי אפשר היה לחיות פה. רואים שהייתה השגחה שלקחה את הכדור ושמה אותו רק במקום שאפשר לחיות שם. בכל החלל שהוא אין סוף, אין סוף. הכדור עומד דווקא במקום שהוא היה חייב לעמוד. כל נקודה אחרת שהיית שם שם את כדור הארץ, או שהיינו נשרפים ברגע, או שהיינו קופאים ברגע. ויש עוד כאלה שמעיזים להגיד שכל הבריאה הזאת במקרה נוצרה. איפה הטיפשות הזאת באה? אני אף פעם לא הבנתי. אדם לא מרגיש, לפעמים הוא מדבר בלי סוף שטויות. שנייה אתה מתקיל אותו, רק הוא מתחיל לחשוב איזה שטויות היו יוצאים לו מהפה במשך שנים. זה ממש אבסורד. תגיד לי, שאלה, זה נכון אבל שלפני נוח היו אנשים יותר חכמים מהיום, כאילו מבחינת ידע ומכוניות ומטוסים? לא נכון. לא מצאנו לזה שום ראיה עד היום. כל זה כל מיני סיפורי אלף לילה ולילה שמספרים, כל מיני מספרים למיניהם. ככל שכוכב השביט מתקרב יותר לשמש, הקרח החיצוני נמס. יש שבילי מים, נהרות, שנמסים מהגוש קרח הענק הזה, בגלל השמש היא חמה מאוד. ואז אנחנו מה רואים? רואים, תאר לך שאתה שופך את כל הנילוס, מתוך איזה דלי, אתה שופך אותו במכה אחת, ויש על זה זרקור. מה אתה רואה מרחוק? שביל של אש. אבל זה לא אש, זה מים. רק האש מהירה אותו, האש של השמש מהירה אותו, זה פרוג'קטור ענק השמש, ואז רואים כביכול קווים של אש לפעמים. ולא מבינים, מה זה? פתאום נופל משהו. מה שאתה רואה זה גוש של קרח שנשבר מכוכב, ונמס תוך כדי כך שהוא בתנועה ויוצר קו, כן? כמו המטוסי סילון שמשאירים כאלה קווים, שובלים כאלה לבנים, להבדיל, זה בדיוק אותו עיקרון. בואו נראה עוד כמה דברים. בשנים האחרונות גילו המדענים עובדה מדהימה. תופעת הכוכבים הנופלים על מקור המים בעולמנו שאנו רואים בשעת לילה שביל אש, הם אסטרואידים של קרח שנכנסים לאטמוספירה, כמו שאמרתי, מתרסקים, מתחממים, הקרח נמס ונהפכים לגשם. והגשם הזה שיורד עלינו, כפי שהוכיח פרופסור לואיס פרנק מאוניברסיטת איווה בארצות הברית 1986, סך הכל 22 שנה. מתי גילו את זה? לפני 22 שנה בלבד. מדי יום, כמה מטאורים כאלה נכנסים לכדור הארץ כל יום? 30,000 גושים של קרח נופלים על כדור הארץ כל יום, והאטמוספירה מרסקת אותם לגשם. שומעים? 30,000 גושים. מי שמכם לא מבין, אם גוש אחד הזה היה פוגע בנו בלי להתרסק על ידי האטמוספירה, 30,000 בכל כזה, זה 30,000 פצצות אטום. והיה לך איזה נזק זה נופל, שזה בא ממרחק של אלפי קילומטרים, כזו נפילה ענקית. והאטמוספירה, דרך אגב, החללית של אילן רמון, זה מה שקרה להם. נסע לאטמוספירה ונשרפו ברגע, מסכנים. מעניין. הלאה. כל 3 שניות בממוצע נופל עלינו גוש קרח מאחד הכוכבים. כל 3 שניות. ומשקלם הכולל 600,000 טון ביממה של קרח. 600,000 טון שמתרסק. בצילומים מהחללית פולאר 1996, לפני 12 שנה, רואים בבירור
מטאורים שנופלים על כדור הארץ בלי הפסקה כל 3 שניות. פלא פלאים. אני עובר לנושא אחר. כולנו שמענו על משולש ברמודה. ליד פלורידה שם, ליד פורטוריקו, יש משולש שם בים בין 3 ארצות, שמטוסים ואוניות שמגיעים לשם, הליקופטרים, סירות, נשאבים לתוך המים, ולעולם לא נמצאים יותר, לא מוצאים אותם יותר. ואף אחד לא הבין, תעלומה, העולם במשך מאות שנים, כולם חוקרים מה קורה שם במקום הזה, שכל אונייה שמגיעה לשם נשאבת ונעלמת. בואו נראה דבר מאוד מעניין, זה קטע ממסכת ברכות בגמרא, ברוך אתה אדוני, הכל נהיה בדברו. הגמרא במסכת ברכות אומרת ככה, מי שיש לו בית הכנסת בעירו ואינו נכנס להתפלל שם נקרא שכן רע. שכן רע של הקדוש ברוך הוא. מה זה שכן רע? שכן שהקדוש ברוך הוא לא שמח בו. יש לך בית כנסת בלוק מהבית, 3 בלוקים מהבית, ואתה מתפלל בחדר שינה, מתפלל במטבח. למה אתה לא בא להתפלל ברוב עם הדרת מלך, במניין? זה הנושא. פתאום הגמרא קופצת לעניין חדש. מה העניין הזה? שימו לב איך הכל מתקשר יפה. על זאת התפלל כל חסיד, כן? אליך לעת מצו. אמר רבי חנינה, לעת מצו זו אישה, שנאמר מצא אישה מצא טוב. ואיך אומרים הליצנים, לא מצא עוד יותר טוב. אבל זה לא כתוב בגמרא. היום בימינו, אם היו כותבים את הגמרא, אולי היו מוסיפים את זה, כן? בלי לפגוע בנשים שם, כן? בכל אופן, רבי נתן אומר, לעת מצו זו התורה שנאמר, כי מוצאה מצא חיים. רב נחמן בר יצחק אומר, לעת מצו זו מיטה שנאמר למות, תוצאות. תניה נמי אחי, שמע, עכשיו תקשיבו טוב טוב מה כתוב כאן. 903 מיני מיטה, מיטה זה מוות, כן? 903 מיני מיטה נבראו בעולם. אם פעם ישאלו אותך, מה הם כל סוגי המוות שאתה מכיר, מה אתה יכול להגיד? 10, 20, פיצוץ, יריעה, דקירה, סם המוות, סמים, התקף לב, סרטן, חנק, תביעה, כמה שתגיד לא תגיע ל-100, כן? מה יהיה גבי? בפעם הראשונה היית צריך להבין כבר שהטלפונים צריכים להיות באוף, אלא אם כן אתה דוקטור. שוכחים, אוקיי, בסדר. בקיצור, 903 סוגי מוות. ואומרת הגמרא, הכי קשה מכולם, אסכרה. אין אותה היום את המחלה הזאת. אבל בזמנם היה לבן אדם מין איזה סוג של גידול בתוך הגרון, שגודל, גודל, גודל, חונק אותו, עד שממלא לגמרי את הקנה. בהתחלה עוד הוא היה קצת נושם, אחר כך קצת פחות, קצת פחות, עד שאי אפשר למשוך נשימה, נגמר. והיה אוכל אותו מבפנים, והאדם היה מת. זה נקרא אסכרה. למה קשה מכולם? כנראה שזה היה מוות איטי ואכזרי. אתם יודעים מה זה למשך כמה חודשים להתאמץ כל כך לנשום? זה לא פשוט, כן? ואיקא דאמרי כפיטורי בפי ושת. קנה ווושת. יש קנה ויש ושת, מה זה עכשיו? בואו נראה מה אומר רש"י. שימו לב פה רש"י. אוקיינוס כפיטורי בפי ושת. רש"י עכשיו נותן משל. מה המשל? כמו שזה חונק לאט לאט וסוגר את הקנה עד שאין מעבר, רש"י נותן משל. זה נכתב רש"י לפני 950 שנה, זה לא צחוק. מה כתוב? אוקיינוס יש בו מקומות שאינו מקבל ברזל. יש מקום בים ששם אי אפשר לעבור עם ברזל. מה? בואו נראה. ומחברים לוחי הספינה, את הלוחות של העץ של הספינה, מחברים במקום על ידי מסמרים או ברגים, כן? מחברים על ידי חבלים.
שתוכבים בנקביו ותוקעים אותו בדוחק לפי שהם גסים כמידת הנקב. במילים אחרות, אתה חייב לשים את הקורות עץ ולחבר אותם עם חבלים בלחץ, שיהיו לחוצים, שלא יחדרו לך מים. כמובן שהיו שמים כמו בטבע, כן? מכסים את זה בזפת, בגופת. אבל כמו שזה בלחץ, שלא יחדור שום דבר, ככה המחלה הזאת חונקת לבן אדם את הקנה, שלא נכנס טיפת אוויר אפילו. זה המשל שרשי משתמש. תוך כדי כך שהוא מפרש את המחלה, הוא כבר מגלה לך סוד שיש מקום בעולם, ששם אי אפשר לעבור עם ברזל. למה? מה הבעיה בברזל? שדות מגנטיים. אם אתה עובר עם ברזל, השדות המגנטיים מושכים אותך, שואבים אותך, ואז אתה מסתחרר ותובע והולך לאיזשהו מקום. שדות מגנטיים, היום כולם יודעים שיש שדות מגנטיים כל הזמן, בכל העולם, אבל שם זה כנראה מרכז חזק מאוד של מגנטיות, וזה שואב מטוסים, נוסעים, מטוסים שאפים, מאות או, או, או אלפי מטרים מעל המקום, נשאבים בפנים ונופלים. ב-40 שנה האחרונות קורים מקרי העלמויות של עשרות ספינות ומטוסים. כולם נעלמים באזור של מיאמי, שקע פורטו ריקו ויה ברמודה. במשולש הזה, שיוצרים משולש שנקרא משולש ברמודה. אלפי קורבנות מצאו את מותם במקום הזה. אלפים של אנשים במהלך הדורות נעלמו שם. ולא נמצא מהם זכר. לאף אחד אין מושג מה יש שם באמת, או מי נמצא שם. ישנם השערות של סופות ימיות, רעידות אדמה מתחת, תת-קרקעיות, כן? שערות מגנטיות. אפילו חושבים שנמצאים שם יצורים מסתוריים, פרה-היסטוריים, או יצורים מהחלל החיצון. כל מיני השערות, כי זו תעלומה שלא נפטרה. הכי מפתיע ומדהים, שגדולי החוקרים והמדענים בעולם חסרי אונים, נוכח התופעה של משולש ברמודה, והשערה שהצליחו להגיע לאחר מחקר אדיר, שמדובר במשיכה מגנטית שבקרקעית הים. תופעה זו נתגלתה לפני כ-2,000 שנה, ומי גילה אותה? כמו שכתבתי לכם, הנה, אני חושב זה קצת יותר בגדול, 903 סוגי מיטה, ורשי לפני 900 שנה, כמו שאמרנו, אוקיינוס יש בו שאינו מקבל ברזל, ודוחקים את הלוחות בדוחק, כמידת הנקב. איך הגיע רשי ממחלת האסכרה לדבר על אוקיינוס שיש בו ברזל? כמובן, כל הידע שהיה להם, הם הכניסו את זה בתלמוד. הנה ניתן דוגמה. כשאתה בא לאוניברסיטה הכי מכובדת בעולם היום ושואל אותם, תגידו, מי המציא את הטלסקופ? מה יגידו הפרופסורים היום? תיכנס היום באנציקלופדיה, בגוגל, בכל מקום שתלך, יגידו לך שמי שהמציא את הטלסקופ זה גלילאו גלילי. יש כאלה שאומרים ש-30 שנה לפני גלילאו היה אחד בשם הובל, יש טלסקופים שנקרא טלסקופ הובל, והוא התחיל. וגלילאו סיים, הוא התחיל כל הסרטוטים שלו וכל החישובים, ובא גלילאו וסיים את העבודה, והנה לגלילאו יש טלסקופ. דבר אחד ידוע, שבשנת 1608, בדיוק לפני 400 שנה, גלילאו זקף את הטלסקופ שלו שהיה בקוטר של 2 מטר, וגילה לראשונה שיש הרבה יותר מ-6,000 כוכבים. עד לאותו דור, לפני 400 שנה, כל העולם חשב שיש בין 6,000 ל-8,000 כוכבים. זה מה שספרו. עמדו על הערים וספרו. לא הייתה דרך לדעת כמה כוכבים יש. שגלילאו זקף את הטלסקופ, הוא קירב את כל הגלקסיות הרחוקות, ופתאום ראו שיש עשרות אלפי כוכבים שלא ראו, שבלי הטלסקופ לא רואים אותם. ואז הבינו שמי יודע כמה כוכבים יש. זה ודאי לא 6,000, זה כבר הבינו. כמובן שהכנסייה הנוצרית הרגה את גלילאו, כי הממצאים שלו לא התאימו להם כל כך, חנקו אותו למוות. אבל דבר אחד מאוד מעניין, עם כל הכבוד לגלילאו ולמחקרים שלו ולהבל, לא הוא ולא הוא היו הראשונים שהחזיקו טלסקופ ביד. בגמרא מופיע קטע מסכת
עירובין עמוד מם גימל, מסכת עירובין עמוד מם גימל, שפופרת הייתה לו לרבן גמליאל. מתי חי רבן גמליאל? לפני 2100 שנה בערך. זה אחד מצאצאי דוד המלך, מהם יבוא המשיח, מהמשפחה הזאת. הוא היה נשיא ישראל. הייתה לו שפופרת שהיה מביט וצופה בה 2000 אמה ביבשה, וכנגדה 2000 בים. כמה זה 2000 אמה? בערך קילומטר וחצי. קצת פחות, בערך קילומטר. אמה זה ככה, מכאן, מכאן עד לכאן. זה בערך חצי מטר. שני אמות זה מטר. אז 2000 אמה זה קילומטר. 2000 ביבשה ועוד 2000 בים. בערך 2 קילומטר, בערך 30 בלוקים במנהטן. אם אתה נמצא ברחוב 60, היית מחזיק שפופרת ביד, מסתכל בה, ורואה אנשים ברחוב 90. מה זה? השפופרת של הנייר טואלט? או שזה היה איזה טלסקופ שהוא היה יכול לראות אנשים מרחוק? מה זה בדיוק היה? אולי הוא קנה פייפר טאוול בקוסקו, ומה שנשאר הוא היה משחק עם הטלסקופ, עם ה... שופר את הארוכה הזאת, וככה היום זה רואה אנשים, 30 בלוקים, 2 קילומטר. כמה בלוקים אפשר לראות אנשים אם אתה עומד במנהטן ביום בהיר? נגיד שאתה עומד באמצע הכביש, ואתה רוצה לראות אנשים שעומדים הכי רחוק, כמה תצליח לראות? 3 בלוקים? 2 בלוקים? 4 בלוקים אם אתה עיני ינשוף. 30 בלוקים מינימום יש מדובר פה. מה זה היה אם לא טלסקופ? זה גמרא מפורשת, לא צריך להיות גאון. מה הוא רואה את זה טוב? הוא היה מבטיח לראות את הצל שלו. טוב, זה דוגמה נוספת. בואו נראה עוד כמה דברים מעניינים. תראו דבר מעניין. הקבלה זה תורת הנסתר ביהדות. בקבלה כתוב שעל ידי המעשים של בני האדם, על ידי הרוחניות שהאדם עושה בחייו, זה משפיע על החומר. למשל, אתן לכם כמה דוגמאות. הרמח"ל כותב בספרו, מסילת ישרים, זה בערך לפני 250 שנה, אם האדם נמשך אחר העולם, מתחיל להתאהב בעולם החומר, שטיחים, צבעים, ספות, מכוניות, כמו שאנחנו בעוונותינו הרבים מכורים לכל השטויות האלו, הוא מתרחק מבוראו. מי שאוהב את העולם הזה, מי שאוהב אוכל, מי שאוהב כל מיני תענוגות, לא יכול לאהוב בו זמנית גם את הקדוש ברוך הוא. זה או זה או זה. הדרך להתקרב לקדוש ברוך הוא על ידי שמתבטל בך החומריות שבך. זה הסוד בפסוק, ויחבוש אברהם את חמורו. מה אכפת לנו שהתורה אומרת לנו את זה? הרי התורה לא מביאה מילה אחת מיותרת. מה אכפת לי שאברהם חבש את החמור? תגיד שאברהם הלך לשחוט את בנו, מה אכפת לי עכשיו מהחמור? זה סתם מיותר. אלא חבש את החומר שבו. הקדוש ברוך הוא אמר לו, קח נא את בנך, את יחידך, אחרי 99 שנים נולד לו בן. הקדוש ברוך הוא אומר, לך תשחט אותו עכשיו. מה עשה אברהם? ביטל את החומריות שבו. אין, לא שואל שאלות, אין לי תאוות, אני לא מואב בילד, אני לא יושב לפקוט עליו, ככה אמר לי הבורא, זה מה שאני עושה, זה הסוד. והיה חבוש את חמורו. זה גם הסוד שאומרים שמשיח יבוא על חמור, שאלה שכבשו את החומר, רחבו על החומר, לא החומר רחב עליהם, יזכו לראות אותו. שנאמר ובא לציון גואל, למי? לשווה פשע ביעקב. וההיסטוריה מלמדת אפילו אצל הגויים, מי שנמשך אחרי התענוגות של העולם הזה לא השיג כלום בחייו. כלום. חוץ מכסף ותענוגות, אבל לא השיג שום דבר מבחינה רוחנית. ומי שהתבטל וחי חיי פשטות וענווה והסתפק בכל מה שיש לו בשמחה, הגיע לאושר והגיע להרבה חוכמה. דוגמה זה מביא מאריסטו. אריסטו היה לפני 2000 ומשהו שנים, לא זה אחד מלפני 100-200 שנה. ואריסטו הייתה לו אישה מרשעת, רעה מאוד, והוא כל היום היה יושב ולומד. גוי, גוי, כל היום יושב ולומד. חכמי יוון, מה הם כתבו, מה חכמי ישראל אמרו, כל הזמן עסוק בלימוד. יום אחד אשתו כעסה שהוא כבר נמאס לה שהוא יושב כל היום לומד,
אז התחילה לצרוח, צורחת, קום, תסתלק, לך לעבוד, מה אתה כל היום יושב, קורא ספרים. בקיצור, ראתה שהוא לא נמשך לוויכוח, הוא היה בעל מידות, הוא היה עובד על המידות שלו, לא היה עונה לה. ואתם יודעים, שאחד מקלל אותך ומגדף אותך ואתה מחייך לו ככה, נכנע כזה, הוא עוד יותר מתעצבן. מה עשתה? לקחה את הדלי של הספונג'ה, שפכה לו על הראש. מה עכשיו הייתם אומרים שהוא יעשה לה? יכניס לה איזה אגרוף, ישלח אותה לבלינסון, לא? מה עשה אריסטו? קם, אמר לה, מצוין. בדרך כלל, קודם כל יש רעמים, הרבה קולות, אחר כך בא הגשם. קודם כל, צעקת, עשית רעמים, ידעתי עוד מעט יבוא הגשם. ככה היה אריסטו, הבנתם? זאת אומרת, הוא לא היה נמשך, צ'ייניז, איטליין, איפה יש מעיל פרווה, איפה יש ככה, ואיפה יש כזה שעון, וכזו מכונית, ופרסט קלאס, והכיסא מרווח, לא עניין אותו השטויות האלה. התמקדות במטרה האמיתית. הרי התורה אומרת, פת במלח תאכל, אתה רוצה להיות בן תורה, רוצה להגיע לשלמות, מה התנאים? יש תנאים, 48 קניינים. פת במלח תאכל, לא שאתה עכשיו חייב לאכול לחם עם מלח כל החיים שלך, לא זה הכוונה. הכוונה, יש לך לחם ומלח, אתה צריך להיות מבסוט, כאילו הביאו לך את הארוחה הכי טובה שיש. בין הביאו לך טעים, לא טעים, טרי, פחות טרי, פת במלח תאכל. מים במסורה תשתה, מים כמו איזה גמל שמביאים לגמלים בשוקת לשתות, כן? ועל הארץ תישן וחיי צער אתה חי. ובתורה אתה עמל. זאת אומרת, רואים, אף פעם ההיסטוריה לא שקרה. מי שעמל וביטל את החומריות שבו ואת התאוות שבו, הגיע לגדולה ענקית. ומי שרצה ליהנות מהעולם הזמני, לא הגיע לכלום. ורואים את זה עד היום בישיבות. מי שאכפת לו החדר והאוכל ומככה וטלפון וקפה וסיגריה, וכדורגל וכדורסל ואני יודע מה ומזרון כזה ולמה צפוף ולמה ככה והמסגן לא עובד, אלה לא מגיעים לכלום. אלה שמתרכזים במשימה גודלים בתורה ונעים ענקים. והנה תראו דוגמה מעניינת מה הוא כותב. האדם נמשך אחר העולם ומתרחק מבוראו, הוא מתקלקל, האדם מתקלקל והעולם עצמו מתקלקל עמו, הוא משפיע על העולם החומרי גם. ואם שולט בעצמו, הוא מתגבר, איזה הוא הגיבור, הכובש את יצרו, כן? לא עוקר את יצרו, כובש את יצרו. היצרים קיימים והוא מתגבר עליהם. ומסייע לו לעבודת בוראו, הוא מתעלה והעולם עצמו מתעלה עמו. שומעים? זאת אומרת, ההתעלות שלך משפיעה על העולם שמסביבך לטובה. הסוד הזה זה שטויות, זה הכל בבלת אחד גדול, אין לי זמן עכשיו להסביר לך למה, אבל זה בלוף אחד גדול, אל תתפתו לשטויות האלו, כן? החוקר היפני דוקטור מסארו אמוטו הוכיח באמצעות בדיקה מיקרוסקופית כי המים הנמצאים במקום שבו נאמרים דברים חיוביים או שליליים, שומעים? מושפעים פיזית מסוג הדיבור. תכף נראה דוגמאות. תומר רביאב, סטודנט לכימיה מאוניברסיטת בר אילן, הוכיח שדיבורים טובים הורגשו על צמחים, וכן להפך, הזרעים שקרו תהילים לידם, הוא לקח שלוש צלחות, שם בפנים נבטים על צמר גפן, שם קצת מים, והושיב שם בחור לקרוא תהילים שלושה שבועות. עשה את אותו דבר בחדר אחר, ושם כל היום קיללו. כל היום כללות. ומה יצא? אחרי שלושה שבועות, איפה שקראו תהילים, זה צמח בצורה מושלמת, בלי שום עוקם, הכל ישר, סימטרי, גדול, יפה, בריא, דשן. ובחדר שקיללו כל היום, הכל עקום, נפל, לא צמח, כמעט לא צמח סנטימטר אפילו, כלום. פלא פלאים. שלושה שבועות, כותב רבי חיים מוולוז'ין, תלמיד של הגאון מווילנה, גם כן לפני יותר מ-200 שנה, בספרו הקלאסי, נפש החיים, זה הכל ענייני קבלה עמוקים שם, כי במעשיו ודיבוריו ומחשבותיו, אפילו מחשבות,
מקיים האדם ונותן כוח בכמה מקומות ועולמות עליונים ומוסף בהם קדושה ואור. לא רק בעולם הזה, גם בעולמות העליונים. בואו נראה דוגמאות. לקחו טיפות קרח. לקחו מים, סליחה, לקחו מים מאגם, ספרינג וודר, הביאו את המים האלה למבחנה, הפרופסור היפני הזה, הקפיאו אותם במינוס 276 מעלות. אחרי שהטיפות מים האלה קפאו, לקחו אותם ודיברו לידם דברים יפים ביפנית, לא בעברית אפילו, אפילו בשפה זרה. דיברו דברים יפים של אהבה, של כבוד, של מוסר, של כל מיני דברים יפים, ובמקום השני כללו גם כן כל היום, כללות, שקרים, דברי נבלות. במקום שדיברו יפה, ככה במבחנה נראה טיפת מים מוקפת. תראו מה זה, יעלום ב-47 לא יפה ככה. תראו איזו סימטריה, תראו איזה צורות במיקרוסקופ. זה גם כן דוגמה במקום שדיברו יפה. הנה דוגמאות למקום שכיללו, תראו איך זה נראה. ולא עשו את זה פעם פעמיים, חזרו על זה מאות פעמים. כל מקום שמקללים, החומר נהרס. הסימטריה שבו, הרי מה זה חומר? חומר באמת לא קיים. עכשיו אתה רואה שולחן מעץ, נכון? זה השולחן הזה, קיים או לא קיים? הרי עד היום מה אומרים כל הזמן, כל הרבנים שאתה מדבר, מה אומרים? יש גוף, יש נשמה, הגוף קיים, זה עולם החומר. הנשמה זה דבר רוחני. אבל האמת האמיתית שהחומר בכלל לא קיים, זה אשליה אופטית. אין בכלל חומר. מה הפירוש? קח את כל כדור הארץ עם כל החומר שבו, תבטל ממנו את האנרגיה. הרי מה זה חומר? יש אטום ויש אלקטרון, והאטומים זזים סביבו במהירות שאי אפשר בכלל לדמיין. כל כך מהר שזה נותן אשליה כאילו החומר קיים. לדוגמה, אתן לכם דוגמה. קח וינטלטור. יש לו 4 זרועות, נכון? כשאתה לוחץ על ספיד מהיר, מה, הוינטלטור נראה כמו עיגול מלא. למה הוא נראה כמו עיגול מלא? בגלל שהוא מסתובב מהר. זה נראה כאילו בכל מצב נתון הוא ממלא את כל העיגול. ובאמת, אם תכניס משהו, אתה מרגיש שאתה נוגע במשהו. אפילו שבאמת הכנסת את זה ביניהם, אתה מרגיש ברום ישר. למה? מרוב שהוא מסתובב מהר. עכשיו, האטומים מסתובבים בכזו צורה ובכזו מהירות, שכל רגע ורגע זה נראה לך כאילו יש חומר מלא. מה קורה אם אתה לוקח את האנרגיה האלוקית, אתה מוציא את זה מעולם החומר, כל כדור הארץ נהפך למסטיק עגול. המסה האמיתית של כדור הארץ, מסטיק עגול. אתה יכול להכניס אותו בכיס, כדור הארץ, עם כל האנשים ביחד. מה נותן את כל האשליה הזאת שיש חומר וחול ומים ועצים ופירות וכל מה שאתה רואה פה? הכל זה תנועה של אין סוף אטומים שזזים בכזו מהירות וזה נותן לך אשליה. עכשיו, אם אתה חותך את העץ לשתיים, נגיד שיש לך עץ ארוך, 2x4, הוא מלא בתנועות של אטומים, זה שנותן לך את האשליה שבאמת יש פה 2x4. עכשיו, אם אתה חותך אותו באמצע, אז עכשיו האטומים זזים אותו דבר, רק הם זזים פה וזזים פה, כן? וכל צורה שאתה עושה, הם ממשיכים לזוז לפי איך שאתה חתכת את זה, הם ממשיכים למלא את החלל של החומר. זה חומר. עכשיו, החומר הזה, כל התנועות האלה של האטומים יוצרים את הצורה. מושפע על ידי הדיבור. למה? כי כל החיות של החומר באה מהדיבור של הקדוש ברוך הוא. שהקדוש ברוך הוא אמר, והיה אור. כן, שיהיה מים. הקדוש ברוך הוא אמר מילה, יש מים. מה עושה שיהיה מים? מה עושה שיהיה עצים? מה עושה שיהיה חיות? מה עושה שיהיה בני אדם עם גוף? דיבור של הקדוש ברוך הוא. הדיבור הזה זה כוח לקיים את כל הבריאה שהם כל הזמן יזוזו. איך כדור הארץ בתנועה? מדיבור של הקדוש ברוך הוא. איך העולם הרי בהתחלה הייתה אבן אחת, אבן השתייה, והעולם התחיל להתפשט. מה זה? מה כתוב במזוזות שין ד' ויוד? שאמר לעולמו די, לכן זה אחד השמות של הקדוש ברוך הוא, שין ד' ויוד. שאמר לעולמו די, מה זה שאמר לעולמו די? העולם, הקדוש ברוך הוא ציווה על החומר להתחיל להתפשט,
כל האשליה הזאת שנקרא חומר, זה תנועה של אטום, התפשט, התפשט, עד שקדוש ברוך הוא אמר מספיק. אם היה רוצה שיהיה פי שתיים, אז היה עולם פי שתיים. הקדוש ברוך הוא הגביל אותו להיות כדור בכזה קוטר, כן? עכשיו בואו נראה עוד כמה דברים. זה היה פרופסור היפני שגילה את התגלית. אנחנו, עם כל הכבוד, לא זקוקים לו, כי אנחנו את הדברים האלה ידענו לפני שהוא נולד בכלל, כן? הנה דוגמה נוספת מהמחקרים שלו. זה טיפה שדיברו יפה, והנה תראו איך זה נראה, בלי שום אחידות. הכל הרוס על ידי כללות וניבול פה. לא סתם אומרים חז"ל, אם אדם למד כל החיים שלו תורה, ואחר כך מנבל את הפה שלו, כי הלל הוא מפסיד את הכל. כל הקדושה שהוא בנה, הכל מתפוצץ. כמו בנית בגנן 1,000 קומות, באת, לחצת על כפתור, התפוצץ הכל. ולכן, אחד הדברים החמורים ביהדות, זה מה יוצא לאדם מהפה. זה לא צחוק, זה למה יש לך שני שפתיים? כדי לשמור על הפה. רבי שמעון בר יוחאי שאל את הקדוש ברוך הוא, למה לא בראת שתי פיות לאדם? פה לתורה ופה ליום יום, לחול, לביזנס, לדיבורי חול, כן? הקדוש ברוך הוא אמר לו, פה אחד בראתי לאדם והוא לא מסוגל להשתלט עליו. תאר לך אם היה לו שניים. אם אדם היה לו שני פיות, ככה הוא היה נראה ברחוב. הוא הולך ברחוב, הפה הימני אומר לו, משה, לך יותר מהר, שתוק, יא כלב. הפה השני, הוא היה מקלל את עצמו. במקום להרים עם אשתו, היה רב עם עצמו. היה לך הולכים מיליארדים אנשים, אתה שומע, בכל מקום שתי קולות. זה מדבר עם זה, הפה השני, אני רוצה ללמוד תורה, שלוש בביתך, השני אומר, עזוב, יש משחק של ביתר, שתוק, אתה מפריע לי. אי אפשר היה להתקיים. אז הנה דוגמאות, כן? הנה עכשיו ספר שפרסמו, אתם רואים, הנה הדף הראשי, ושם כתוב, Biocommunication with plants, living foods and human cells. Communication, יש לנו כאן תקשור עם עצים וצמחים. איך אפשר לתקשר עם עצים וצמחים? אתם הולכים לקבל שוק. לפני 2,000 שנה, בפרקי דרבי אליעזר פרק למד, אמרו חז"ל, בשעה שקורטים את עץ אילן, קולו הולך מסוף העולם ועד סופו, ואין קולו נשמע. חטפת עץ עם גרזן, העץ צורח מכאבים. למה אתה לא שומע? כי האוזן שלך עובדת בתדר מסוים שמתוכנן שלא תשמע. אם היית שומע, לא היה לך בתים, לא היה כלום בעולם. לא היה זה עץ, לא היה כלום. מי היה לו אומץ להרביץ לעץ שצורח ככה מכאבים? אז ברוך הוא תכנן שאתה תשמע מה שאתה צריך לשמוע, וקולות אחרים שיש בטבע אתה לא שומע, אבל הכלבים שומעים. לכן לפעמים רואים שכלב זז בלחץ. למשל, יש מכשיר שמגרש יתושים. אתה מחבר אותו לחשמל, והיתושים לא מתקרבים לבית. לא יתושים, לא פרפרים, לא דבורות, שום דבר. איך זה? יש שם כפתור אדום שנקרא דמו. מה זה הדמו הזה? זה מדגים לך מה הם שומעים. כשאתה לוחץ על הדמו, זה משנה את התדר במכשיר. כל המכשיר הזה $20 אפילו לא. ואז אתה שומע שריקה נוראית שמפוצצת לך את האוזניים. אתה לא יכול יותר משנייה להחזיק את האצבע על הכפתור. למה? קורע לך את האוזניים. זה מה שהיתושים שומעים. עשו לך שני תדרים במכשיר. אחד, מה שהם שומעים לפי השמיעה שלהם, ואחד, איך זה ייראה לאדם אם הוא היה במקומם, מה הם שומעים, כדי שתדע מה הם שומעים. לכן הם לא מתקרבים אליך הביתה, בגלל שהם שומעים את הצליל הזה. יש שלט שחילקו לכל הדברים באמריקה, למה הם באים לבתים, יש כלבים, הכלבים לא אוהבים את הפוסטמן, מתקיפים אותם, הופכים, הוא לוחץ על השלט, על המקום הכלב נמס על הרצפה, לא זז, ככה, פסל, מה קרה? הוקוס פוקוס. השלט הזה שולח במשך כמה דקות צליל נוראי שמשגע את הכלב. מהצליל הזה הוא מתמוטט. עד שהדבר הולך, הכלב חוזר לחיים. פעם הייתה פרסומת באמריקה, מזון לכלבים. וכל הבעלי כלבים ראו פלא פלאים. שמפרסמים את הפרסומת, כל הכלבים באים עומדים מול המסך של הטלוויזיה. הוא אומר, תראה מה זה, הכלב אוהב את האוכל. כולם רצו לחנויות, קנו להם ארגזים של האוכל הזה. רק כעבור שנים רבות אחרי שהם עשו מיליארדים,
התברר שהם הצפינו בתוך הפרסומת צליל שרק הבעלי חיים שומעים, הכלבים והחתולים. אדם שרואה את הפרסומת לא שומע, זה בתדר אחר. המצאה גאונית, ואחרי שתפסו את הטריק, הוציאו את זה מהחוק. זה נגד החוק לעשות את זה. כל פרסומת שאתה רואה בטלוויזיה, אני תמיד התפלאתי, אמרתי לעצמי, מה, הם משקיעים $500,000 על פרסומת של 10 שניות, 20 שניות, משלמים כל כך הרבה כסף. כמה כאלה של קולה, פחיות, הם צריכים לשכנע אנשים לקנות רק לשלם על הפרסומת. אם זה $500,000 לדקת פרסומת שהם משלמים בערוצים, הרי הם צריכים למכור $500,000 פחיות, יותר אפילו, כי יש להם גם עלות. אולי מיליון פחיות כדי לחסות רק את הפרסומת. כמה? אז הם צריכים להשפיע על המון אנשים. ומי מבטיח להם שכל האנשים יראו את זה? אלא מה לעשות בפרסומות? מצפינים בפנים תמונות מהירות שהמודע של האדם לא רואה את זה, רק התת מודע שלו רואה את זה. הפרסומת זה הכל בלוף אחד גדול. מה יש בפנים שכנע אותך ללכת להביא בירה מהמקרר? הם משתמשים בטריקים פסיכולוגיים שמשפיעים על התת מודע. למשל, יש את ההוא בטלוויזיה בישראל, איך קוראים לו? נמרוד. קוסם כזה, קורא מחשבות, עובד על האנשים בעיניים על ידי כל מיני טריקים פסיכולוגיים. אז פעם אחת הוא עשה תוכנית, וואו אמר, הוא אומר, אחרי הפרסומות, אני עכשיו יגיד לכל אחד מכם לבחור מספר. וכשאנחנו נחזור מהפרסומות, אני אגיד לכל אחד מכם איזה מספר הוא בחר. איך אפשר? יש מיליוני אנשים רואים אותו עכשיו. מה, כולם יבחרו את אותו מספר? איך הוא יגיד בטלוויזיה איזה מספר בחרו? פלטי. אז באמת, אחרי הפרסומות, הוא מגיע, הוא אומר, אתם בחרתם מספר 23. ובאמת, אני בחרתי מספר 23. הייתי עמום. איך הוא ידע את זה? לא, אז הוא לא בחר, אז הוא לא יכל לבחור. שמע טוב. כן, מי שהסתכל בשנייה שהוא אמר לבחור מספר, בחר כולם 23. כל האנשים. למה? כי מאחוריו היו המון אנשים הולכים ברחוב. זה רץ ימינה, זה רץ שמאלה, המכוניות עוברות. אתם יודעים, תנועה של טראפיק, כמו תגיד בפיפת אבניו, והוא עומד באמצע הרחוב ומדבר. בדיוק בשנייה שהוא אמר לבחור מספר, עבר שם אחד עם חולצה של מייקל ג'ורדן, מספר 23, במהירות. כל כך מהר שבמודע לא שמת לב אליו, אתה מתרכז על המנחה. אתה לא מסתכל על אנשים מאחורה. אבל אתה תמודה שלך קלט את המספר 23 בדיוק בשנייה שהיית צריך לבחור מספר. וככה עובדים על האנשים בכל מיני שיטות, שיווק ופרסום, ואפילו הצבעים שצובעים את הקירות משפיע על האדם, להיות רגוע, להיות עצבני. זה מדע אחד שלם, אבל כל הדברים האלה התורה כבר אמרה לנו לפני 3,000 שנה. זה מגלים היום. התורה כבר אמרה. הנה בואו נראה מה התורה אומרת. התורה אומרת בשעה שקורטים את האילן הוא צורח. זה הולך מצד אחד של העולם, הצעקה שלו עד הקצה השני של העולם. וכן בגמרא במסכת כריתות עמוד וב, כשהוא שוחק, מה אנחנו אומרים בקורבנות בתפילה? כשהוא שוחק את הצמחים של הקטורת, כן? היום מכינים פיתום הקטורת, אומר שהוא שוחק, שהוא מגרד ותוכן את הסממנים, כמו שתוכנים קינמון, כן? מה הוא היה אומר? הוא מדבר איתו, הוא מדבר עם התבלינים. אומר לו, עדי כתב ודי כתב. למה? שהכל, כל שמוציאים מהפה, כל הצלילים, יפה לבשמים, משבח את הריח שלהם. כשאתה מכין בושם, אם אתה מדבר עם התבלינים, עם הסממנים שאתה שוחק, הריח יצא יותר טוב, כי הוא שומע הכל. סוד גדול, מי יכול לדעת כזה דבר? רק הבורא היה יכול לגלות כזה פרט. למשל, יין צריך שקט. אם מדברים במקום של יין, זה הורס את האיכות. יין שעומד במקום שמייצרים יין, אישה נידה, זה הורס את האיכות של היין. בצרפת, במקומות של היינות העיקריים, יש שלטים. אין כניסה לנשים. למה? לא שהם גזענים. פשוט מאוד, הם כבר יודעים שמקום שאישה נכנסה, היין לא יוצא אותו דבר. איך הם ידעו? זה כנראה אחרי מחקרים, או שאולי אחד היהודים גילה להם את זה. יש הרבה דברים שהם יודעים מאיתנו. למשל, לואי פסטר, שהמציא שתי תגליות, כלבת, כן?
חיסון ופיסטורה, פיסטורה חלב. לכן קוראים לזה פיסטור, כי זה לואי פסטר. לואי פסטר זה יהודי מישיבה בצרפת, לפני 100 שנה בערך, הוא היה, קראו לו חיים. הוא היה תלמיד ישיבה, הוא למד עם הרב שלו, והוא ראה שהגמרא מדברת על כלב שוטה, סימנים בכלב שוטה. הגמרא אומרת, כלב שוטה יש בו 5 סימנים, נוזל לו ריר מהפה, רוק, הוא הולך עקום, שני רגליים כאן ושני רגליים אחוריות לא ישר. והוא תמיד הולך בצידי הרחוב, אוזניו שמוטות, זנבו בין רגליו. הגמרא נתנה 5 סימנים, מה זה כלב שוטה בכלבת, שוטה בטט. אז הגמרא אומרת, מי שנשכו כלב שוטה, מאכילים אותו מחצר כבדו של אותו כלב. מאכילים אותו מהכבד של הכלב השוטה. איך יכול להיות? הרי זה נגד הכשרות. מי מרשה לאכול כבד של כלב? זה לא כשר. אלא הוא ראה שיש כאן סוד. ואז הוא התחיל לחקור, והוא ראה שלוקחים מאותו כבד של הכלב הזה נוגדנים, וזה חיסון למחלת הכלבת, וזה מה שפרסם אותו. באמת, הנוגדנים האלה הורגים את החיידקים של הכלבת, והאדם מתרפא מאותו כבד של אותו כלב. זה דוגמה אחת, שהתורה כן השפיעה על המדע. דוגמה אחרת זה על הפיסטור, שמחממים משהו ב-80 מעלות, זה הורג את כל החיידקים שם. לכן קוראים לזה על שמו. יש כמה דברים שהם למדו מהתורה, אבל אין עכשיו זמן לזה, בואו רגע נראה. גם נשיכת נחש. גם זה, וגם, תכף נראה גם על הערקה שמגינה מפני הברק. כמה דברים יפים יש לי פה. תתעזרו קצת בסבלנות. אוקיי, אז אמר רבי יוחנן, שהוא משביח את הבשמים, אך מזיק ליין, שהיין צריך שקט. וכן נאמר על רבי יוחנן, הגמרא מספרת, הלל הזקן, היו לו 80 תלמידים. הגדול מכולם זה יונתן בן עוזיאל. הגדול מכולם. והקטן מכולם, הכי קטן בחוכמה, רבי יוחנן בן זכאי, שהיה נשיא ישראל בחורבן בית המקדש השני, שהיה ענק בחוכמה, ענק. כל החכמים בעולם ביחד לא יגיעו לאחוז מהחוכמה שהייתה לו לבד, והוא הקטן מהתלמידים של הלל. אז תארו לכם מי היה הלל, כן? נשיא הסנהדרין. שיהיה לכם קצת השגה מה מדובר פה. ומה אומר על רבי יוחנן? הנה הגמרא אומרת, מעידה עליו. רבי יוחנן ידע שיחת מלאכים, שיחת חיות, שיחת, מכל השיחות שהוא הבין, שיחת קלים. שיחה של העצים. איך העצים מתקשרים אחד עם השני. עכשיו, מי שקורא את זה לפני 100 שנה, צוחק. מה זה עצים? מה, עצים מדברים? פעם אחת אמרתי את זה באחד ההרצאות באנגלית, בסוף ההרצאה בא לי מדען. אומר לי, I'm very impressed. אני מאוד מתרשם. אמרתי לו, למה? הוא אומר, אני יכול לאמת את דבריך לפי עולם המדע. אמרתי לו, מה אתה... הייתי סקרן. אומר לי, תשמע, תלך ליער פעם אחת שמזדמן לך, תסתכל על מאות עצים שעומדים אחד ליד השני, והם גודלים עם השנים ומקבלים יותר נפח. לעולם לא תמצא ענף של עץ אחד פוגע בענף של עץ השני ויש ביניהם מגע. הם תמיד ייכנסו בחלל אחד של השני, אבל אם הענף הזה הולך קצת ימינה, הענף שבא מהצד השני ילך טיפה שמאלה. הם לא יתנגשו ויתקעו אחד בשני. מה שמלמד בלי צל של ספק שיש ביניהם קומיוניקציה, אחרת זה לא ייתכן. לעומת זאת הוא אומר לי, אם תשים עץ חי ליד בית שיש לו סיידינג מעץ, שזה עץ מת, כי חתכו אותו משורשו, אז אין לו כוח לתקשר, זה עץ מת. העץ נכנס בתוך העץ של הבית ועושה שם נזק, עושה סדקים, נכנס מלמטה, שובר את הסיידינג. למה? כי הוא, אין לו תקשור עם העץ המת, רק עם עץ חי. הגמרא אומרת שרבי יוחנן, גם שלמה המלך כמובן, וחכמים אחרים, ידע שיחת קלים. עכשיו בואו נראה דבר מעניין שגילו בדורנו. בואו תראו דבר פלא פלאים. מה אומרת לנו, מה אומר לנו עולם המדע? מה קרה? כל פעם שמתנתק החשמל נתקע פאורפוינט. לא יודע למה. נו? עולם המדע
לא יודע. בשנים האחרונות הולך ומתפרסם בקרב קהילת המדענים בכל רחבי העולם מחקר עולמי מרתק, לפיו העולם הירוק שנראה לנו חסר חיים ומשולל רגשות אינו כזה כלל וכלל. אדרבה, הוא בעל תחושות עזים ויודע לבטא את רגשותיו כגון כאבים, פחד, עושר. לעצים יש רגשות, כן? התיאור המרתק הזה מופיע בירחון המדעי הבריטי רב היוקרה נייצ'ר, ומגזין מדע מספר אחד בעולם, נייצ'ר. מחקרו של צ'נדרה בוסה, מדען בעל שם עולמי שחקר את התגובות הפיזיקליות של הצמחים במעבדה ליד עמק מיידה, מוטל לו גזר, הוא מתאר במחקר שלו, גזר בבשרו נעוצים שני חוטי חשמל. כאשר צובטים את הגזר בעזרת זוג מלקחיים עם פינצטה, כן, מיד נרתע הגזר מרוב כאב והוא צובח. איך הוא יודע? הרי הוא לא שומע. הוא צובח מרוב איסורים, קולו מבטא זעזוע אין קץ. הוא מחובר למערכת חשמלי בצורה כזאת שהשדר החשמלי של כאבו דוחף זרוע של מנוף עדין מאוד. המנוף מפעיל ראי זעיר, מראה, ראי זעיר, הראי מטיל אלומת אור על הקיר שממול. לפי כוח הצעקה והאנרגיה יהיה יותר אור. כמה שהוא סובל יותר, הוא צועק יותר, זה מזיז תנוע, את הזרוע הזאת שנעה לפי פעולות חשמליות, ורואים אור על הקיר ממול. כמה שאתה צובט יותר את הגזר, אתה רואה יותר אור על הקיר. מה שאתה רואה, שהגזר הזה מייצר איזה סוג של אנרגיה. כן? פרופסורים המכובדים לא האמינו למראה עיניהם, כשצפו במערכת הגדלה מיוחדת, כיצד עלה של כרוב מתפתל בעוויתות הזאת, כשמרתיחים אותו, מרתיח אותו במים, העלה סובל יסורי מוות, פלא פלאים. וכמו בעל חיים שגוסס, בוסה זכה להכרה ממלכתית, הוא קיבל תואר אבירות. גם רוסיה הסובייטית עסקה בחקר החיים המסתוריים של הצמחים, הפראבדה, שכולם מכירים, זה עיתון מפורסם, הצעיר לפני כ-20 שנה בכותרות ענק, צמחים מדברים, כן הם צועקים. בביקור במעבדה לאקלים מלאכותי באקדמיה המוסקבאית המפורסמת למדעי החקלאות, נווט של שעורה ששורשיו הוטבלו במים רותחים צבח, פשוטו כמשמעו. קולו של הצמח נרשם על ידי מכשיר אלקטרוני רגיש, כמי שנטרפה עליו דעתו. היה העת של המכשיר משרבט על נייר את איסורי המוות שלו. הניסויים הרוסיים העידו כי הצמחים קולטים אותות ומשדרים אותם. זאת אומרת, כמו בני אדם, שומעים ומשדרים. בואו נראה. האם הצמחים גם רואים? שאתה נכנס הביתה ויש לך צמחים בעציץ, הצמחים רואים שנכנסת? האם זה גורם להם איזה סוג של התרגשות? או פחד ממך? אולי אתה מחבא עליהם את הסיגריה? מה קורה לצמחים שהם רואים דברים מתרחשים בחדר? מומחה פוליגרף אמריקני, מתוך שיעמום ערך ניסוי לא מוסבר, הוא חיבר אלקטרודות של הפוליגרף, מכונת אמת, לעלים של צמח שגדל במשרדו. למרבה ההפתעה הצמח הגיב. המומחה רצה לקבל תגובה חזקה יותר, הוא החליט לשרוף את העלה. עוד לפני שעשה תנועה כלשהי, זינקה המחט באופן דרמטי כלפי מעלה. ממש כאילו נבדק באותה שעה אדם שהתנסה בפרץ רגשות רז. אתם יודעים, זה עובד לפי רגשות. כשאדם משקר, הוא מתרגש, ואז המכונת אמת קולטת אותו. העלה שעיניו, כן, כנראה רואות יותר מאשר עיני בשר ודם, פשוט הרגיש בסכנה הקרבה. אנחנו הרי לא יודעים שמישהו רוצה להדליק עכשיו אותנו באש, כן? רק שהוא ידליק נדע. הוא כבר ידע לפני שהוא הדליק את האש. רק מעצם המחשבה הוא התחיל להתרגש. ולא רק זה, עד מהרה, כך כתב, גיליתי שהצמחים רואים יותר טוב ללא עיניים, ללא מערכת עצבים. הוא מילא את משרדו
בצמחים ממינים שונים, ואז התברר לו דבר נוסף. מה? הצמחים מגיבים לא רק על איומים כלפיהם, אלא גם על איומים בלתי מוחשיים. למשל, שנכנס אדם לחדר שלא אוהב צמחים, שלא, לא, אין לו אהבה לצמחים, הם הגיבו בחלחלה. כאשר יצור חי, למשל עכביש, נמלט מאויבו, נפגע, מישהו דרך על עכביש והרג אותו, הצמחים הגיבו בזעזוע. הניסוי הבא הקנה למחקר פרסום עולמי. כן, בתוך המעבדה הותקן מתקן מיוחד שהפך כל כמה דקות את חולתה של הקערה לתוך מים רותחים. המכשיר קבע מתי יהיו בקערה דגים ומתי יהיו בה רק מים. לקחו שלושה צמחים מסוג פילודרונון שחיברו לגלוונומטר, שזה מכשיר למדידת זרמים חשמליים חלשים. כל פעם שהדגים הושלחו לתוך המים הרותחים, כל הצמחים בחדר הגיבו בעוצמה. 7,000 מדענים התפיסו תדפיס של המחקר הזה, שמראה לך שהצמחים יש להם רגשות ושכל ומחשבה וראייה לעתיד. פלא פלאים. מה אמרו חז"ל על הדברים האלה? חז"ל, נצטט את דברי חז"ל בדבר יכולתם לראות. מעשה בתמרה אחת, תמר, עץ תמר, אשכול של תמרים, שהייתה עומדת בחמתן, חמתן זה שם של מקום, בצפון שם, בגליל, ולא הייתה עושה פירות. עץ עקר, הפסיק לתת פירות. והיו מרכיבים אותה, מרכיבים, מנסים לשפר את השורשים, זומרים, עושים כל מה שהחקלאות אומרת, והיא לא מסרבת לתת פירות. אמר להם רבי תנחומה, דיקלי תמרה היא רואה מיריחו, והיא מתאווה לה בליבה. העץ הזה מאוהב בעץ שנמצא ביריחו ורואה אותו מההר. הוא רואה עץ אחר ביריחו, והוא מתאווה לו בליבה. שומעים? אביאו ממנה, תביאו אשכול מהעץ הזה ביריחו, והרכיבו אותה. חברו ביניהם בשורשים, תעשו הרכבה, ומיד תעשה פירות. וכך היה, הרכיבו אותה עם עץ מיריחו, פלא פלאים. עכשיו, צמח שמטפס, ראיתם את הצמחים שמטפסים? הוא נזקק לתמיכה. תמיד הוא יודע לזחול לעבר המקל שאתה שם. איך הוא יודע? ולמה הוא לא הולך ימינה עם המקל בצד שמאל? הוא תמיד הולך לכיוון המקל ויודע לטפס עליו. מאיפה הוא רואה? איך הוא מבין שהוא צריך לטפס דווקא על המקלות ששמת? הם תמיד הולכים לכיוון המקל. עד שמגיעים אליו, מתחילים לטפס עליו. פלא פלאים. גם בבתים, אם יש לך גינה ואתה שותל את הצמחים האלה, או אפילו העשבים שגודלים לבד, הם אף פעם לא הולכים לכיוון הדשא. תמיד לכיוון הקיר של הבית ומטפסים עליו. מאיפה יש להם שכל? בדיוק כמו שחז"ל אמרו. צמח שמטפס תמיד זוכה לכיוון המוט. אם יזיז מישהו את המוט, הצמח יחליף כיוון. תבוא אחרי שבוע, תראה, הופ, עשה גם הוא ימינה. תעביר אותו שמאלה, הצמח עובר שמאלה. זה מספיק הוכחה כדי לראות שיש להם עיניים. בואו נראה דוגמה נוספת. בספר ישעיה, לפני 2600 שנה, כתוב, היושב על חוג הארץ ויושביה כחגבים. העולם גילה שכדור הארץ עגול רק לפני 500 שנה, בתקופת כריסטופר קולומבוס. עד שקולומבוס יצא למסע המפורסם שלו והגיע לאותו נמל, אז הבינו שהעולם עגול. הוא שט ישר, בסוף הגיע לאותה נקודה. סימן שהוא הלך בעיגול. אבל עד לפני 500 שנה כולם חשבו שהעולם ישר, שאתה תגיע לאיזה נקודה, פשוט תיפול לתהום. כולם חיפשו את הקצה של העולם. אבל הנביא ישעיה לפני 2600 שנה, 2100 שנה לפני קולומבוס, כותב לך מפורש, היושב על חוג הארץ. מה אומר רש"י לפני 900 שנה? חוג, לשון מחוגה, עוגל. למקרה שהיה לך ספק, מה זה חוג? רש"י כבר הסביר לך 400 שנה לפני קולומבוס. עוגל, מחוגה, כולם יודעים מה זה.
הנה לך דוגמה למידע שהיה אצל חז"ל. כדור הארץ מסתובב סביב צירו במהירות של 1,700 קילומטר לשעה. אם כדור הארץ יזייף במקום 1,700, 1,701 קילומטר לשעה, כל השעוני רולקס וכל השעונים היוקרתיים מיד שווים גרוש והולכים לפח. למה? מה שווה שעון שלא יכול להגיד את השעה האמיתית? כדור הארץ חייב להיות כל הזמן באותה מהירות ולא לזייף אפילו בכלום, כי אם הוא יזייף בכמה שניות כל יום, כל כמה שנים צריך להחליף שעון. שעון לא ידע להגיד את הזמן האמיתי. השעון יגיד לך עכשיו זריחה, עכשיו נאמר שבע, שבע צריך להיות אור, פתאום אתה רואה חושך גמור. אחרי 100 שנה השעון יראה עכשיו שעה בכלל חושך, ובכלל צריך כבר להיות כבר צהריים. שעון הולך ומזייף. אלא השעונים מקוונים לפי המהירות של כדור הארץ. כדור הארץ עומד באוויר, שנאמר תולה ארץ על בלימה, על כלום. בלימה זה כלום, אין כלום. כדור הארץ, רש"י כותב, שעומדים על זרועותיו של הקדוש ברוך הוא. למשל, כמובן, מטאפורה. והוא מסתובב באוויר. אם מהירות כדור הארץ היה במקום 1,700 קילומטר לשעה, היה יורד ל-170 קילומטר לשעה. מועט, לא מסתובב מהר. מה היה קורה? במקום 24 שעות ביממה, היה 240 שעות. כל יום היה 240 שעות, 120 שעות יום, 120 שעות לילה. מה היה קורה? כל הצמחים תוך כמה ימים היו מתים. למה? הצמחים חייבים אור חושך, אור חושך, אור חושך. אם תשים יותר מדי שמש על הצמחים, כולם נובלים. אם תשים יותר מדי חושך על הצמחים, כולם נובלים. לא יהיה אוכל, לא יהיה חיטה, לא יהיה אורז, לא יהיה כלום. אם תשים 120 שעות רצוף שמש, כל האוקיינוסים תוך כמה חודשים יתייבשו לכלום. כמות כזאת של שמש על המים, זה מעדה את הכל. הבריאה יכולה להתקיים אך ורק ב-24 שעות ביממה. כיוון שכך, המהירות זה 1,700 קילומטר לשעה, ולא אחד יותר ולא אחד פחות, אלפי שנים, זה לא מזייף בשנייה. ויש כאלה, כמו שאמרתי, שרוצים לטעון שהכל מקרה, נהיה מאיזה פיצוץ מקרי, הכל הסתדר לבד, המהירות, המקום, אתם מבינים, כן, מה מדובר פה, כן? לפני שנסיים, בואו ניתן לכם כמה דוגמאות. אתם יודעים שהתורה, שהעולם נברא, כתוב שהיה יבשה והיה מים. זהו, לא היה יבשות, היה יבשה אחת. והיה מים, מעורב הכל, תוהו ובוהו, ואז הקדוש ברוך הוא לקח את המים, אגר אותם במקום אחד, והיבשה נשארה. אבל היום יש שבע יבשות. מפורק. הנה, אלפרד וגנר ב-1930 נפטר, אבל הוא סך הכל 50 שנה הוא חי, מ-1880 עד 1930. הראשון שדיבר על נדידת היבשות לפני כ-70 שנה היה הגיאולוג אלפרד וגנר. הוא כותב בספרו מוצא היבשות והאוקיינוסים שהיבשות היו פעם מכונסות יחד ליבשה אחת. הוא לא דתי, כן? גוי. למרות שוואגנר יש גם יהודים, אבל הוא היה גוי. היבשה נתבקעה ונפרדה ליבשות שונות שאנחנו מכירים. זה אחרי מחקרים. איך הוא יודע? איך הוא יכול לדעת? מה זה, ניחושים? מחקר מדעי? לא. יש שתי סוגי מדע, יש מדע אובייקטיבי ויש מדע ספקולטיבי. מדע ספקולטיבי זה גורניש, בזבוז זמן, הכל השערות ובבלט. אבל מדע אובייקטיבי זה כמו מתמטיקה, זה דברים שניתנים להוכחה. איך הוא ידע להוכיח שהיבשות כולם היו יבשת אחת והם התפרקו? כמו פאזל. איך אתה יודע איפה לשים את החתיכות בפאזל? פאזל יש בו קטע של ים, קטע של חורשה עם עצים, קטע של בניינים. כשאתה מסתכל על חתיכה ואתה רואה ירוק, אתה מביא אותה לצד השמאלי של הפאזל, היא שייכת שם. הוא הסתכל על הקצוות של היבשות והתאים אותם מאיפה הם נשברו, ויש התאמה מלאה איך הכל היה פאזל אחד. מחקר מאוד מעניין, עיינתי בזה פעם. אבל אנחנו, עם כל הכבוד לו, ובאמת מגיע לו כבוד, אנחנו לא צריכים אותו. ויאמר אלוקים, ייקבעו המים מתחת
השמיים אל מקום אחד, ותראה היבשה והיה כן. אז בהתחלה הכל היה יבשה אחת, כן? אין יבשות, יבשה אחת. הזוהר הקדוש נכתב בערך לפני 2000 שנה, מה כתוב שם? ארץ אחת ממש הוציאו המים. אחרי שהמים נאספו, התגלתה ארץ אחת. וממנה נתהוו 7 ארצות, איך הוא ידע? עוד לא היה יבשת אמריקה לפני קולומבוס, לא ידעו. אומרים שקולומבוס גילה, לא? שוב פעם עבדו עלינו. הנה לנו זוהר מפורש, הנה המקור, זוהר וכו' וכו'. הלאה. הנה בואו נדבר קצת על בנג'מין פרנקלין. אף על פי שהתמונה שלו על $100 הישן, שהולך ונעלם לאט לאט, אז כולם חושבים שהוא היה נשיא ארצות הברית. האמת, הוא היה כמעט נשיא ארצות הברית. הוא היה מקושר פה, פוליטיקאי חזק מאוד. הוא חי ב-1776. בנג'מין פרנקלין, הוא היה מדען גדול והוגה דעות ופוליטיקאי דגול. והוא גילה את הסוד הזה של ברקים. כשהברק מתקיף, הברק דרכו תמיד לפגוע במקום הכי גבוה. אם יש כמה בניינים ויש אנשים עומדים על הגג של כל בניין ובניין, איזה אדם יהרג על ידי הברק? זה שעומד בנקודה הכי גבוהה. פלא שהברק תמיד מכוון בצורה, הרי אדם יש בו מגנטיות, כן? כל דבר שיש בו מגנטיות הוא הולך מתביית עליו, כמו קרן אתם יודעים, כמו אינפרד במטוסים, יש טילים שהם הולכים אחרי חום המנוע, כדי לבלבל אותם המטוס פולט נורים של אש, ואז הטיל הולך לכיוון המנוע, וברגע האחרון הוא מרגיש שיש חום במקום אחר, אז זה מבלבל אותו. יש כאלה שזה על ידי מקם, טילי מקם, שזה מגנטיות. הם רואים על המסך נקודות, ואז זה מתביית על הנקודה, וזה ככה הולך. אבל הוא ידע שכדי להגן על האנשים בשכונה, חייבים בכל שכונה ושכונה לשים איזה חתיכת ברזל, כמו איזה אנטנה או משהו על הבניין הכי גבוה, שיבואו ברקים לסביבה ביום רטוב, שאנשים רטובים, זה לא יהרוג אותם ולא יהרוג את החיות, אלא זה ילך תמיד לברזל. לפעמים רואים על הברזל הזה מכות של אש, ניצוצות. אז באמת גם לא מגיע כבוד גדול. אבל שוב פעם עבדו עלינו. מה חז"ל אמרו לנו, מה היינו צריכים את הגאון הזה שיחקור כל כך הרבה שנים, מה שכבר כתוב מפורש אצלנו בתלמוד. הנה התוספתא בתלמוד, ברק, מדברים על ברק, הנותן ברזה, ברזה זה ברזל בארמית, בין האפרוחים, הרי זה מדרכי האמורי, ואם מפני הברק מותר. מה אומר לנו התלמוד? דבר פשוט. יש בתורה איסור לחקות את הגויים בכשפים שלהם ובעבודה זרה שלהם. למשל, אם אדם עושה כל מיני סגולות שבא מהגויים, איזה הודי לימד אותו סגולה של העבודה זרה שלו, והוא אומר, בזכות זה יהיה לי פרנסה, הוא עובר איסור חמור מהתורה. ואם אומרים לו, תשים את ההפקה הזאת שבא, אני יודע מה, מהעבודה זרה שלהם, תפזר את זה על הצמחים ויגדל יותר, אפילו אם באמת יגדל יותר, זה איסור חמור מהתורה. אז בזמנם האמורים, שזה עם עתיק כמו שמוזכר בתורה, אחד מהשבעה עמים שחיו בארץ כנען, היה להם כל מיני כישופים, העולם היה מלא במקשפים, ואחד הכישופים שלהם שהם היו שמים ברזלים מתחת לכבשים, והכבשים היו יולדות יותר גורים, יותר כבשים נולדים. אז אומרת התורה, אם אתה משתמש בכישוף הזה על ידי הברזלים כדי להרבות את כמות הכבשים, הרי זה מדרכי האמורי. זה איסור מהתורה, אסור. התורה אמרה לא ללכת בדרכי האמורי וכל העמים האלה, הפריזי, החיבי, היבוסי, הכנעני. אבל אם מפני הברק, אם כדי להגן על הכבשים מהברק, מותר. איך הוא ידע, איך התלמוד ידע שברזל מגן על הכבשים מפני הברק? פלא פלאים. בואו נראה עוד דוגמה. יש כוכב שהתפרסם ונקרא הלי. אדמונד הלי היה זה שכביכול גילה אותו. הוא הראשון שחישב שעתיד להגיע כוכב שביט, הייליס קומיט באנגלית, כן? בשנת 1758 הוא ראה שהכוכב הזה מופיע כל 70 שנה.
הוא בדק את המחזוריות שלו, הוא כנראה היה מבין באסטרונומיה, ואז לפי החשבון שהוא עשה, באמת הכוכב הזה הגיע ב-1758 וקראו לכוכב על שמו. בואו נראה מה אמרו לנו חז"ל על הכוכב הזה לפני 2000 שנה, לפני הלי. הגמרא מספרת שהלכו שני רבנים באונייה, אז היו שתים חודשים באוניות, כן? והיו מביאים איתם קמח ואוכל כדי לאפות לחם באונייה, היו עופים. ואני חושב שהרב השני שמו היה רבי אליעזר, והוא הלך עם קמח ורבי יהושע הביא סולת. אחרי כמה ימים נגמר לכולם הקמח באונייה, ורבי יהושע, הסולת שלו, סולת היא יותר טריה, היא מחזיקה הרבה יותר זמן מקמח, קמח מתקלקל, אבל סולת יכול להישמר הרבה יותר זמן. אז הוא אמר לו, איך ידעת להביא סולת? אמר לו רבי יהושע, יש כוכב העולה אחת ל-70 שנה. יש כוכב, כל 70 שנה הוא מופיע ומבלבל את הספנים. הרי איך הספנים? לא היה רדארים, מקאמים כמו היום. כן, GPS, כל הדברים האלו. היו לפי הכוכבים, יודעים את הכיוון. עם הכוכבים היו קוראים, איפה הכיוון? צפון, דרום, העגלה, ימינה, שמאלה, לפי הכוכבים. ככה היו מנפטים. עד היום מנפטים ככה בחיל האוויר, במדבר, לפי הכוכבים, כן? מי שנקלע לצרה. והוא אמר, ידעתי שעכשיו בזמן המסע יופיע הכוכב הזה שמופיע כל 70 שנה, והוא יבלבל את הספנים, אנחנו נטעה בלב ים, לכן הבאתי סולת. איזה כוכב עולה ל-70 שנה? הכוכב הזה של אלי, הוא היחיד שחוזר במחזוריות של 70 שנה. זאת אומרת, הרבה לפניו חכמים כבר ידעו על הכוכב הזה. מה זה קימה? איך אומרים קימה באנגלית? פליאדס, פליאדס. מה זה קימה, הגמרא שואלת? אמר שמואל כמאה כוכבים. זה מופיע לפני 2000 שנה בתלמוד, מסכת ברכות, עמוד נ"ח. מה אומר עולם המדע בימינו? במרחבי הגלקסיה ישנו צביר כוכבים קטן שנקרא קימה. במשך דורות נצפו בצביר הכוכבים קימה כ6-9 כוכבים בלבד. לפני שהיה את הטלסקופים של היום, ספרו בין 6-9, זהו. אף אחד לא יכל לדמיין שיש שם 100 כוכבים. והנה, הנה דוגמה, הנה צילום של הקימה, ראי פה, בתוך העיגול. והנה, מה גילו המדענים בהמצאת הטלסקופ בשנת 1608, על ידי גלילאו גלילי, כמו שאמרתי קודם, אחרי ששיפרו את הטלסקופים, המציאו טלסקופ שוברי אור וטלסקופ רדיו. יש כל מיני טלסקופים היום. התברר שבצביר הכוכבים קימה יש כ-100 כוכבים. זה היום עם טלסקופים משוכללים ביותר. איך החכמים ידעו קימה? מה זה קימה? כ-100. כבר בשם רמוז. איך יכלו לדעת כאלה דברים? בזמן שלא היה את מה שיש היום, כן? אני מדלג על השמש, שכבר הזכרתי את זה. והנה דוגמה, כהנים עשו מחקר גנטי של DNA וגילו שבין באשכנזים, בין בספרדים, בדקו את כל הכהנים שיש, 70-80% מהכהנים בכל עדה ועדה יש להם ב-DNA שלהם גן אחד משותף שאין אותו לישראלים אחרים. אין ליהודים אחרים את הגן הזה. הגן הזה מראה שכל הכהנים האלה, כנראה הם הכהנים היחידים שאמיתיים, האחרים, יש הרבה כהנים שהם בעצמם לא יודעים, אבל הם לא באמת כהנים אמיתיים. אבל 70-80% מצאו את הגן הזה אצלם, רק אצל הכהנים. ואצל הגויים מצאו את הגן הזה בשכיחות של 5% בלבד. תשאלו אותי איך גויים. מחקר שהתפרסם לפני חודש, מגלה שבספרד ובפורטוגל אחד לכל 10 אנשים יש לו גנים של יהודים שמראים שהם באו מהמשפחה של יעקב אבינו, הגן הזה שיש לכל היהודים משותף. הרי ה-DNA מראה מה הייחוד שלך, אפשר דרך DNA לדעת מי קרוב למי.
לפי גנים מסוימים שיש לאנשים. הרי DNA זה מיליארדים של דברים, מספיק שיש פרט או שניים שונה, זה מייחד אותך מאחרים. ואם יש לעוד מישהו, אחד למיליארד שוני כמוך, זה לא יכול להיות מקרה, כן? לפי DNA יודעים היום הרבה דברים, ועוד ינצלו את זה לדעת עוד הרבה יותר דברים. על שערה של בן אדם, היום יודעים DNA שלו למי הוא שייך, דברים מדהימים. אז אנחנו רואים דברים מאוד מעניינים. טוב, אני, כמו שאמרתי, אני מדלג קצת, אני אדלג גם על זה. הנה, בוא נראה רק על זה ונסיים. מאיזה יום נחשב עובר בן אדם? מרגע שהתחיל ההיריון. דרך אגב, המילה הריון, גימטריה 271 יום, שזה 9 חודשים. במילה הריון, ה' 5, ר' 200, י' 10, ו' 6, נ' 50, הריון, גימטריה, שווי מספרים, 271, ללמד אותך שהריון זה 271 יום. תמיד, בדרך כלל, תמיד, כמובן יש יוצא מן הכלל, אבל הכלל זה מה שהריון נקרא. זה לא מקרה, כן? ובאמת, שאלת השאלות, ממתי אדם נחשב בן אדם? מאיזה יום של ההיריון? אחרי שבוע, אחרי חודש, אחרי 6 חודשים, ברגע שהוא יוצא, מתי הוא כבר נחשב בן אדם? בואו נראה מה המדענים יודעים להגיד לנו היום. זה פרופסור דיוויד ליגר, בספר שנקרא משחקים בחיים, בהוצאת מסדה 1983, עמוד 43. תראו מה הוא אומר. אין אנו יודעים די על התפתחות מוחו של העובר. למעשה, נוכל לבחור כל תאריך למן היום ה-40 בערך, אשר בו מסתמן המבנה הבסיסי של המוח, וניתן להבחין בפעילות מעטה של גלים. ממתי מתחילים גלים במוח? מהיום ה-40, ככה הוא אומר. מה אומרים לנו חז"ל? בדורות שלא היה דרך לבדוק גלי מוח, ולא היה רנטגן, ולא היה MRI, ולא היה סנוגרם, ולא היה מכשיר שבודק דופק, ובודק מי שפיר, וכל הבדיקות שעושים היום, חז"ל גילו לנו דבר מעניין מאוד. המפלת ליום 40, אישה שהיה לה מיסקארג', נפל לה התינוק, לא עלינו. זה קורה הרבה. פתאום היא רואה דימום באמצע עבודה, באמצע הליכה, באמצע נהיגה, באמצע שינה אפילו. מה זה המיסקארג' הזה, ההפלה הזאת, הפלה טבעית? ידוע שאם אישה יולדת, יש עליה דיני טומאה. זה לוקח זמן עד שהיא מתאהרת מהטומאה הזאת. טומאה זה לא לכלוך, לא לטעות. זה עניין רוחני. כמו שיש טהרה, יש טומאה. וידוע שאישה שיולדת, אסור לבעלה לגעת בה, כי היא בין טומאת נידה אוטומטית. ויש טומאה של זכר, ויש טומאה של נקבה, וזה לוקח יותר זמן. כל הדברים האלה כתובים בתורה, זה חוקים של הבורא. אנחנו אין לנו הבנה למה בזכר יותר, בנקבה יותר, בזכר פחות, אבל זה כבר מה שנקרא גזירת הכתוב. דבר אחד מאוד מעניין, תראו מה כתוב. המפלת ליום 40, אישה שנפלה עד יום 40, אינה חוששת לבלד, לא היה תינוק, לא מת לך ילד. מה היה? גוש, גוש של כל מיני תאים ורקמות. ליום ה-41 תשב לזכר ולנקבה ולנידה, תתחיל לספור את ימי הטומאה שכתוב בתורה. זאת אומרת, התורה מגלה לנו, תורה שבעל פה, חז"ל, ממתי אתה נחשב בן אדם סופית, מהיום ה-40 להיריון. כבר ביארנו שהוולד באדם נגמר ל-40 יום, ומי שהפילה פחות מ-40 יום, אין לה טומאה ולא צריכה לספור את הימים, זה כלום. והנה, תראו דבר מעניין. זה קצת דוגמאות מההיריון, זה ההתחלה, זה קצת מתקדמים, קצת יותר. עשו מחקר, לא הרבה יודעים, מאז קום המדינה ועד היום, 60 שנה מדינת ישראל קיימת, הפילו בארץ בערך 2 מיליון תינוקות. תחבר ביניהם, זה 1 מיליון בתי אב, 3 דורות. היו צריכים להיות היום בערך עוד 15 מיליון יהודים במדינה, עוד.
היה לנו כוח עצום, כי המוח היהודי בכל כך קצת אנשים משפיע ושולט בכל העולם, בכל תחומי המחקר, פייננס, מדע, רפואה, משפטים, אומנות, כל דבר ודבר היהודים תמיד בראש. שהתורה כבר הבטיחה את זה, והיית שם למשל ולשנינה, כולם ידברו בחרה שהיא כותב. ואני כבר לא נותן את הנתונים של אירופה ושל אמריקה, גם פה עושים יהודים כל מיני טעויות, אני מדבר רק על הארץ לבד. רוב ההפלות מתבצעות בחודש השלישי להיריון. הרופאים משקרים את האימהות ואומרים להם שאין כלום, כדי להקל על התהליך. אחרי שמחתימים אותם על הניירות, והם גם כן רוצות להאמין שאין כלום כמובן, כי לא נוח לה כרגע, ועשו מחקר בארץ, יש איזו אגודה שביקשו במשך יום אחד, אישה שכבר חתמה על כל הניירות, רגע לפני שמתחילה הגרידה, להשמיע לה את הדופק של התינוק ברמקולים, בחדר של הלידה. והרי הם באות במחשבה שאין כלום. שנייה לפני שהרופא נכנס, באו, שמו לה את המכשיר ושומעת ברמקולים, טק, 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 דופק של תינוק, הוא מהיר מאוד. אז הן שואלות, מה זה? זה הדופק של התינוק שלך. מה? דופק? מה זאת אומרת דופק? כן, יש לו דופק, יש לו לב, הוא חי. 50% מהם על המקום קמו וסירבו להפלה. זה נקרא פריות. תן לבן אדם את הבחירה האמיתית, אל תרמה אותו. אבל לא הרבה יודעים שאמא של רפול, הרמטכ"ל ושר הביטחון לשעבר, היה חסר לה 10% מהסכום של ההפלה, והרופא לא רצה לעשות הנחה. הוא כתב בספרו, בעבור לירה וחצי נולד רמטכ"ל למדינת ישראל, אחד הלוחמים הדגולים בדורות האחרונים, באמת לוחם לתפארת, מי שקרא קצת את התוארים שלו ואת הקרבות שהוא השתתף, הוא ושרון הם כביכול שני הלוחמים הכי חזקים שהיו, כביכול, כן? אמרים, יש כאלה שלא זכו לפרסום, אבל בגלל שאמא שלו לא היה לה מספיק כסף, הוא נולד לעולם, מי יודע כמה כמוהו הלכו לעזאזל, כן? אבל תראו דבר מעניין, בחודש השלישי להיריון הזריקו סוכר למי שפיר, התינוק שתה פי שתיים, זאת אומרת מערכת הטעימה שלו עובדת 100%, חודש שלישי להיריון, הכניסו מחט, דקרו אותו באף 4 פעמים, כל פעם שדקרו באף הוא הזיז את הראש שמאלה, בפעם החמישית עוד לפני שהמחט נגעה לו באף הוא כבר הזיז את הראש שמאלה. זאת אומרת, לא רק שמערכת העצבים שלו מושלמת, לא רק שמערכת הטעימה וההרגשות והחושים שלו מושלמת, אלא מערכת האינטואיציה שלו, הוא כבר צופה את הסכנה ויודע להימלט ממנה. זאת אומרת, המוח מושלם. חודש שלישי להיריון. שומעים? והנה חז"ל גילו לנו, לא צריך חודש שלישי. מהיום ה-40 זה אדם לכל דבר. ברית מילה ביום השמיני, התורה אמרה רק ביום השמיני צריך לעשות ברית מילה. המדענים גילו לנו בשנת 1953 במחקר שנערך בניו יורק, שיש יום אחד בחיי האדם שחומרי הקרישה בדם, מה שאנחנו קוראים ויטמין K, חומרי הקרישה בדם עולים לרמה של 110%. מיום אפס עד יום 8 ימים, כל יום הוא מתגבר במערכת הקרישה, חומרי הקרישה, ויטמין K מתגבר לו בכבד. עד שמגיע ליום השמיני, הוא מגיע כביכול ל-100%, המערכת מושלמת, ומאז ועד יום מותו, תמיד יהיה לו 100% ויטמין K שצריך להגן עליו מפצעים, שאם אדם נחתך, אדם נקרש. אבל יש יום אחד בחיי האדם שיש תוספת של 10%, אף אחד לא מבין. איזה יום זה? מדענים גויים. 1953 בניו יורק. מה גילו? ביום השמיני 110%. מי יכול היה לדעת כזה דבר לפני 3,300 שנה על ויטמין K וחומרי הקרישה? ולא רק זה, קח בלון. קח בלון, תמלא אותו ב5 ליטר דם. תוציא מהאדם עכשיו 5 ליטר דם, תכניס אותו בבלון, תעשה בקצה של הבלון חור הכי קטן במחט.
האם אדם יקרוש את החור, או שכל אדם ייפול על הרצפה? הכל נופל על הרצפה. מי גילה לאדם שבגוף של אדם שיש חתך הוא מיד נקרש ונהיה שיטרק, פלסטר, סוגר את החור. אבל בבלון הוא נופל, אין לו בעיה, לא צריך לסגור את החור. נוזל על הרצפה. איך אדם יודע שפה צריך לסגור את החור ופה הוא לא? מה קרה? יש דברים שאנחנו רואים בהשגחה, אני יכול לתת לכם מעכשיו דוגמאות עד עוד, בלי להגזים, עוד שנה רצוף, בלי לישון, שנה רצוף, דוגמה אחרי דוגמה. כמה שאדם לומד יותר, הוא מתפעל יותר מהתורה, כל החומרים בטבע מתפשטים בחום ומתכווצים בקור. כך גם המים. אבל המים שמגיעים לטמפרטורה של 4 מעלות צלזיוס, זאת אומרת הם מתקרבים לקיפאון, פתאום הופכים את ההתנהגות שלהם נגד חוקי הטבע. נס אדיר. המים הולכים ומתכווצים, מתכווצים, מתכווצים, מגיע ל4 מעלות, הופ, מתחיל להתרחב. למה? אם המים היו ממשיכים להתנהג בטבעיות, היו מגיעים לטמפרטורה של קיפאון, כל השכבה העליונה של האוקיינוסים הייתה נהפכת לגוש בטון, והיו שוקעים בקרקעית. אחר כך השכבה העליונה שוקעת, וככה כל השכבות העליונות שוקעות, ואז כל האוקיינוסים תוך כמה ימים היו נפחים לרצפה של קרח. כל הדגים היו מתים, כל הצמחים בים היו מתים, כל הבעלי חיים, ולא היה מים בעולם. ואז היה מגיע הקיץ הגדול, וכל הקרחון הענק הזה היה מפשיר ברגע, ותוך חודש כל העולם היה מוצף וכולם מתים. אז כמובן שאי אפשר לנהל את הבריאה, לכן הבורא גזר על המים, כשאתם מגיעים לטמפרטורה 4 מעלות, תתהפכו, וזה מה שמציל אותנו. ויש אנשים שרוצים לטעון שהבריאה זה מקרה, המים קיבלו שכל מהאוויר, פתאום יש להם שכל להתהפך. טוב, אין לי עוד זמן, יש לי עוד הרבה דוגמאות על הירח, על הכוכבים, זה נשאיר את זה כבר בעזרת השם לפעמים אחרות, אבל רק שתדעו אינפורמציה על השואה, על גרמניה. יש על רעידת אדמה גם? על רעידת אדמה? איזה מהם? מה זה רעידת אדמה? בטוח שיש. אני אחפש לכבודך, אני אחפש, נכין לך שקף גם על זה. אני רק רוצה ממש עוד דקה אחרונה, דקה אחרונה לגנוב לכם, לא כדאי להפסיד את זה. הגמרא אומרת, אנחנו צריכים פרה אדומה כדי לתאר את הכהנים מטומאת המת, כהן שעמד בחדר שהיה בו מת או שנגע במת, צריכים לתאר אותו. איך מתארים אותו? לוקחים פרה אדומה שכל השערות של האדומה, אדומות, שוחטים אותה, שורפים את הבשר, נהיה אפר, לוקחים מים מנקבת השילוח בירושלים, ועוד כמה תבלינים, אזוב וכולי, מערבבים את זה, לוקחים מהמים האלה, משפריצים על כהן תמה, זה הופך אותו לטהור. זה הסוד. אל תשאלו אותי למה, כי אפילו שלמה המלך שידע את כל סודות הבריאה וכל סודות הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא נתן לו מתנה, הודה שאת הסוד של פרה אדומה הוא לא זכה להבין. החכימה ממני, הוא אמר, לא הצלחתי להבין. המים האלה פוגעות בתמה, הופכות אותו לטהור. פוגעות בתהור, הופכות אותו לתמה. פלא. שואלת הגמרא, האם מותר לקנות פרה אדומה מגוי? מה מקור השאלה? מה אכפת לנו מאיפה? צריך פרה אדומה? איפה שתקנה, תקנה, לא. אומרת התורה, פרה אדומה אשר לא עלה עליה עול, שלא ישבו עליה, שלא שמו עליה מטען, שלא נשענו עליה. אם שמו עליה שנייה אחת משקל, הלך כל הסוד של הפרה אדומה, היא לא שווה כלום. פרה רגילה לכל דבר. עכשיו, איך תדע אם הגוי שם על זה סק או לא? מה, הגוי יגיד לך את האמת? הגוי רוצה לעשות מיליונים. הרי פרה כזאת שווה הון. כל סכום שבעולם תוכל לקבל. צריכים את זה לבית המקדש. רק 9 פרות אדומות היו עד היום בהיסטוריה. ואנחנו מחכים לעשירית שהיא האחרונה, כך חז"ל גילו, שיהיו בסך הכל 10 בכל הבריאה. מחכים לעשירית שזה יהיה לבית מקדש השלישי ולגאולה ולכל מה שאנחנו מדברים בנבואות. והנה הגמרא מספרת שהיה איזה גוי
שרצה 4 מטבעות זהב, בוא נגיד בימינו 4,000 דולר, עבור פרה אדומה, לפני שהוא הבין מה שוויה האמיתי, שהוא ראה שהגבאים של בית המקדש שולפים מזומן על המקום, הגוי אמר, אם היהודים לא מתווכחים על המחיר ומיד מוציאים ירוק, כנראה משהו פה חשוד. מה עשה? הלך לשכן, בא ריצ'י אצל ויני, אומר לו, היי ויני, מה הסוד של הצבע האדום הזה שהיהודים כל כך אוהבים את זה? אומר לו, מה, יש לך פרה אדומה? טיפש, ישלמו לך כל סכום על הדבר הזה. מיד חזר הריצ'י הזה ליהודים, אומר להם, לא, אני התבלבלתי, 5 מטבעות זהב, 5,000 דולר. הוציאו עוד 1,000, אמר 6, הוציאו, 10, הוציאו, 20, הוציאו. ככה מתמקח איתם שעות, הגיע ל-1,000 מטבעות זהב. מ-4 ל-1,000, פי 250, זאת אומרת אחת ששווה כמו 250 פרות. היהודים מוכנים לשלם. אמרו לו, אבל זה מחיר אחרון, זהו. אומר, בסדר. אומרי, אנחנו הולכים מחר בבוקר, אנחנו באים עם שק של מטבעות זהב. אמר הגוי הזה, היה אנטישמי, אמר, מה, אני אתן להם עכשיו ליהנות מהפרה? הלך, לקח שק של קמח, שם את זה כל הלילה על הגב של הפרה. בבוקר הופיעו היהודים, שמו על השולחן ערימה של מטבעות. הגוי הזה הסתנבר מהברק של הזהב, הוא כבר רואה את עצמו באיזה יחטה, בלב ים. אמר, חכו, אני הולך להביא לכם את הפרה. הלך, זרק את השק, מיד ככה סירק אותה יפה, הביא אותה, הנה הפרה שלכם. היהודים אומרים לו, רגע, רגע, חביבי, שלא תשים את היד שלך על המזומן עד שאנחנו לא בודקים את הפרה. הוא נבעל, מה לבדוק? בא הרב אחד, הסתכל בעיניים של הפרה, ככה בודק את העיניים. הרב השני מוציא זכוכית מגדלת, בא לצוואר של הפרה, מתחיל ככה לחפש בשערות, מחפש עם זכוכית מגדלת. אומר לו הרב, כמו שאתם רואים פה מול עיניכם, זה המדרש, הנה המקור, פסיקתא רבתי, פרשה י"ד. אומר לו הרב, צחוק, תעשה עם אמא שלך. ככה הוא אמר לו, הנה זה כתוב פה, אם לא, לא הייתי אומר. איך אומרים בשפה של היום? לך תסתלבט על אמא שלך. ככה אמרו לו הרבנים, אספו את הזהב והלכו. מה עשה הגוי? נכנס פנימה, שם חבל על התקרה ותלה את עצמו. אבל לפני שתלה את עצמו, היה לו קצת שכל. מה הוא אמר? הוא אמר, ברוך שבחר באומה זו. ונכנס לו לתוך ביתו ותלה את החבל וחנק את עצמו, וחז"ל כותבים, כך יאבדו כל אויביך השם. למדת שמכל מקום לוקחים פרה, בין מישראל, בין מגוי. למה? לא תלויים בגוי שיגיד לנו אם הוא שם על הפרה משקל או לא. הקדוש ברוך הוא גילה לנו סוד בהר סיני. מה הסוד? פרה אדומה. איך יודעים אם שמו עליה משקל מהיום שהיא נולדה עד היום? אם שמים עליה משקל, אמר הקדוש ברוך הוא, יש שתי שערות בצוואר שנופלות, ולעולם הן לא מזדקרות שוב. תסרק עד מחר, השערות האלה נופלות. והעיניים של הפרה פוזלות. אם שמת עליה משקל, העיניים נכנסות כלפי האף, והפרה פוזלת. שני עדים, כל דבר ביהדות על פי שני עדים יקום דבר. לכן אתה לא צריך את העדות של הגוי. אתה בא, בודק את העיניים, רואה היא פוזלת, כנראה הוא ישב עליה, נגמר, לא שווה גרוש. העיניים בסדר? שני השערות עומדות, הפרה כשרה, זה הסימן. ואז אתה שורף אותה ומתאר את הכהנים, הכל תלוי בזה. כהן שנכנס תמה לבית המקדש זה איסור קראת, זה לא צחוק, הכל נפסל, כל המהלך הזה של בית המקדש, הכל נופל. אז הכל תלוי בשתי שערות האלה ובעיניים. ואם טעית, כל הכהנים שהשפרצת עליהם, כולם נשארו טמאים. זה סיכון אדיר, זה לא צחוק. כולם נכנסים באיסור קראת, כל הקורבנות לא שוות כלום, כל התפילה בקודש הקודשים של יום כיפור לא שווה כלום. אז מה אנחנו רואים מפה? אלה שהיה להם את האומץ ואת החוצפה ואת הבורות לטעון שהתורה נכתבה על ידי אנשים, ואנשים בשר ודם כתבו אותה,
אז אני רוצה לתת להם second chance, לחזור בהם, שלא יבזבזו לעצמם את הזמן, כי את הספר הזה אף אדם בשר ואדם לעולם לא יכול היה לכתוב. למה? אף אדם לא היה יודע לנחש שמתוך מיליון שערות שיש בגוף של פרה, פרה זה ייצור ענק, מתוך מיליון שערות יש שתיים יוצאות דופן, ואיפה הם? דווקא פה. מי היה יודע למצוא כזה דבר? אף אדם לא היה יודע לנחש כזה דבר מעצמו, אלא אם כן הבורא של הפרה גילה לו את הסוד. מי היה יודע לחפש את השתי שערות האלה, ועוד דווקא שהם פה? איפה היה יודע? איך היה יודע איפה להתחיל בכלל? זה כמו לחפש קווטר בים, באוקיינוס. וזה שאתה יודע שאתה צריך לחפש קווטר, אם לא גילו לך מה אתה מחפש, איך תדע מה למצוא? והסימן השני זה בעיניים, מה שלא משאיר שום ספק, שהתורה שלנו זה הספר היחידי שניתן על ידי הבורא. ועכשיו הרבה יותר קל להיות דתי, כי בתורה כתוב שמי ששומע בקול הבורא זוכה לחיי נצח, פסוקים מפורשים. חיי עולם, לא חיים של 70-80 שנה כמו שאנשים חושבים לחיות. חיי נצח, שכל התענוגות של כל הדורות, התורה אומרת, מבריאת העולם עד סופו, כל בני האדם ביחד, כל הדורות, כל סוגי התענוגות של עולם החומר, לא ישבו לשעה אחת. שכר של יהודי צדיק ששומר מצוות, שומר שבת, מניח תפילין וחי בקדושה. תראו מה זה, מה החילונים מפסידים מהבורות שהם לא יודעים מה זה תורה. אמרתי כבר הרבה פעמים בהרצאות קודמות, לא מאמין שיש חילוני אחד שהיה מעיז להישאר חילוני אם היה יודע רבע מהדברים שהראיתי עד היום בהרצאות, לא הכל, רבע. אלא אם הוא כבר חס וחלילה מגיע לכזו רמה, משהו שם ישתבש, זה לא ייתכן. איזה אדם יסרב לחיי נצח של תענוגות רוחניים שאין להם קץ, על זה שהוא אוכל קצת חמין בשבת ולא מדליק אש ולא כותב? מה המאמץ לעומת הרווח? מה הם מרוויחים מהחילול שבת? כלום. לא יאומן, סליחה על הביטוי שאני קצת נסחף, אבל זה טמטום ממדרגה ראשונה. זה לא ייתכן שמישהו יעשה כזו השקעה גרועה בחיים, שבשביל איזה משחק שהוא רואה בשבת, או אני יודע מה, כמה דברים שהיום כבר בדור שלנו מאוד קל לשמור שבת, שעון שבת, מדליק, מחבא, מבשל בשבילך, מעלית של שבת, הכל, גוי של שבת, מה? חיים? פיס אוף קייק לשמור שבת. תישן, כל השבת תישן, העיקר לא תחלל, זכית. כל השבת ישנת, ישנת, קראת ספר, אכלת קצת, קמת, עשית לך קידוש שתי דקות, אכלת, נהנית, ישבת עם חבר'ה, דיברת, צחקת, ואתה מקבל שכר עולם. אותי בני וביניכם, שמירת שבת, כמה מפסידים. תפילין, והיה לאות על ידיך או לתוטפות בין עיניך. מה אומרת התורה? קרקפת דלא מניחה תפילין, נקרא פושע ישראל בגופו. מי רוצה להיכנס בקטגוריה הזאת? שהקדוש ברוך הוא שם עליו פלומפה חותמת פושע ישראל? מי רוצה? הכל מבורות, זה לא מרעות, זה גם לא מטיפשות. לא יכול להיות שאנשים סתומים עד כדי כך, זה רק מבורות שלא למדו תורה. אם היו יודעים מה זה תורה, מי היה יכול לעזוב את התורה? לרגע, אני כבר לא מדבר על התענוג הנפלא של הלימוד תורה, של הכיף, של רכישת ידע, של ההתרגשות, של הגמרא, של הסוגיות. אני לא מדבר על זה. אני לא מדבר על זה שהניסויים שלך היו פי אלף יותר טובים, והחינוך של הילדים, וכל דבר, ויהיה לך פחות אויבים, הרי תהיה אדם ישר, אז יאהבו אותך, ולא תדבר לשון הרע, אז לא יהיה לך אויבים. בסופו של דבר אתה מרוויח כבר בעולם הזה, זה ברור, פשוט. אני לא מדבר על זה, אלא אני מדבר על נצח נצחים שמפסידים מבורות. חבל, כואב הלב. ואיך אפשר להחזיר את כולם בתשובה? דולר, הנה כל דיסק דולר. 3.5 שעות של חומר, אחד יותר משכנע מהשני. כל מה שצריך כל אחד ואחד מאיתנו זה לקחת חבילה של דיסקים ושיהיה עליו כל הזמן עזרה ראשונה. ראה חילוני, אז הוא יגיד, אבל אני חצי חילוני בעצמי, מה? איך אני עכשיו אתן לחילונים לחזור בתשובה אם אני כזה? מה זה אומר? מה זה מפריע? הוא יחזור בתשובה, אתה מרוויח עליו. זה מולטי-לבל מרקטינג. אתה מרוויח עליו, נתת לו דיסק, הוא התחיל להניח תפילין, הולך לך לחשבון, הנחת תפילין.
התחיל לשמור שבת, הולך לך לחשבון. מימנת 1,000 דיסקים, $1,000. הרי חייבים לתת מעשר. מעשר זה לא שלנו, זה הקדוש ברוך הוא מכניס לנו במשכורת. 10% לא שלנו. אז מ10% שלך תהיה פיקח. תשקיע בדברים, תעשה כרטיסים עם הוובסייט. divineinformation.com, toraanytime.com, זה הרצאות בלי סוף. בן אדם נכנס, היום בימינו האינטרנט משתלט על עולם התורה. כבר לומדים אלפים דרך האינטרנט, אונליין. אנשים לומדים מפה עם ישראל. יש לו רב צמוד, והרב הזה מלמד אותו, והם רואים אחד את השני על המסך. העולם הצטמצם עם הטכנולוגיה. צריכים לדעת לנצל את זה נכון. כל בן אדם שנתתי לו את הדיסק הזה עד היום, השתנה במשהו. חלק רק בתפילין, חלק הפסיקו עם הגויה, חלק נהיו שומרי מצוות מאלף עטף, באים ללמוד, משכנעים אחרים. אחד מהם זה שמי, הנה שאלו אותו. שמי בא להרצאה אחת, אמרנו, נהיה צדיק. שעתיים, השתנה מאלף עטף. והיום כולנו יושבים פה, כל מי שבא כבר כמה שבועות, והסמינר, ובטוח שאתם משתפרים ומתחזקים משיעור לשיעור, זה הכל הולך לחשבון שלו. הוא מאוד עשיר בעולם הבא, אולי לא בעולם הזה, אבל העולם הזה אומרים חזל הוא כערף עין. בלי עין הרע. בלי עין הרע. כערף עין. אבל אתה יכול להיות שותף שלי. אפילו ב$100 לחודש. אפילו כל... תחשוב, זה הזיל הזול. אין, יותר זול מזה אי אפשר להשיג. עם צבע, עם העטיפה, עם פרינטינג, 3.5 שעות של הוכחות. הרי היום אדם, מה מפריע לו להתקרב להשם? קודם כל הוא לא בטוח שיש השם. דבר שני, גם אם יש השם, הוא לא בטוח מה תכלית החיים. דבר שלישי, הוא לא יודע מה זה תורה בכלל. הוא חושב שזה סתם אנשים כתבו ספר עם המלצות. ברגע שאדם מבין שיש בורא לעולם, ברגע שהוא מבין שהבורא שם אותו פה עבור תכלית של להרוויח כרטיס לעולם האמיתי, לעולם האמת. ברגע שהוא מבין שהוא נתן לנו תורה מלשון הוראה שמראה את מה מותר ומה אסור ואיך מגיעים לחיי הנצח. ברגע שהוא מבין על ידי כל זה על ידי דולר שיש עולם הנצח, ובסוף שהוא מבין שכל המעשים שלו הוא צריך בסוף לשלם עליהם בדריבית דריבית, הוא לא יכול להימלט מן העונש, הצלת את הנפש שלו. גם אם היום הוא לא מיד משתנה, צריכים לדעת דבר אחד, יש דבר כזה שנקרא קוגניטיב דיסוננס בפסיכולוגיה. מה זה פסיכולוגיה? המוח והלב לא תמיד עומדים באותה מהירות. מה שהמוח מבין בדקה, לפעמים לוקח שנים ללב לקבל. שאלברט איינשטיין פרסם את תורת היחסות שלו, כל המדענים בעולם קיבלו העתק. כולם עברו על כל החישובים שלו מאלף עטף במשך 7 שנים. וכולם אמרו, לא יכול להיות, it cannot be, impossible. עד שקם מדען אחד אמיץ אחרי 7 שנים, מיררו לו את החיים, 7 שנים. אמר, כמה זמן נכחיש? יש לנו משהו לסתור את דבריו? עד מתי נחיה בחושך, בשקר? זו אמת לאמיתה, עד אלברט איינשטיין כולם טעו. ועכשיו זו האמת. וטוב שאיר את עינינו, והנה היום זה כבר כל ילד בגנון כבר יודע שהוא צדק. דרך אגב, הרמב"ן הקדים אותו ב-700 שנה, כל מה שהוא אמר הרמב"ן אמר לפניו, אבל עזוב, לא חשוב, עצם זה שהעולם סוף סוף הבין בזכות איינשטיין את תורת היחסות, ובמקום שיש חומר יש זמן, ושיוצאים מעולם החומר אין זמן, זה דברים מושגים פשוטים בחז"ל. רק מה, העולם לא מכיר את חז"ל, מכיר אותו. אם היו מכירים את חז"ל, היו צוחקים עליו, כן? לא משנה, כן? אבל הנקודה ברורה, שהאדם רוכש ידע ומתקרב לבורא. ואמרתי פה לאחד הבחורים, ואמרתי את זה לבחור שהגיע חדש לישיבה, אמרתי לו, תמיד שיש לך קושיות על החיים, על התורה, על הרבנים, על הדתיים, יש הרבה קושיות בחיים, תמיד תזכור דבר אחד, הענקים הכי גדולים, הפילוסופים הכי גדולים, החכמים הכי גדולים בהיסטוריה, רמב״ם, רמח"ל, גאון מווילנה, רמב"ן, אבן עזרא, כוזרי, רבי יהודה הלוי, אני יכול לתת לכם רשימה של אלפים של שמות, הניחו תפילין כל יום, באו לבית הכנסת להתחיל את היום עם תפילת שחרית, בירכו על האוכל, שמרו שבת, אנשים התלבשו בצניעות, אתה יותר טוב מהם, בעוד 1,000,000,000 שנה לא תגיע לאחוז מהם, כמה שתלמד, לא תגיע להיות הגאון מווילנה, אתה יודע את זה, כולנו יודעים שלא, לא תגיע להיות הרמב״ם,
הרמב״ם חי חיים חרדים ואתה יותר טוב ממנו? מה יש לך קושיות? הרי הרמב״ם חקר את כל הפילוסופיה של כל העולם. אם היה מוצא איזה סתירה אחת, משהו שלא מתיישב, הוא היה מפרסם את זה לכל העולם. הרי כל הגמרא זה קושיות ותירוצים. ואני תמיד אומר שהאדם, אם היה כתוב בעמוד האחרון של התורה, ועכשיו בני היקר, עכשיו שראית את כל הנפלאות של התורה שלי, אני מרשה לך לעשות כל מה שמתחשק לך. מה שאתה אוהב, תעשה, תרוויח. מה שלא מוצא חן בעיניך, אל תעשה, אין עונש, אין כלום. נשארת במצבך. לא היה אחד בהיסטוריה שאי פעם היה מנסה להכחיש אם התורה אמת, יש בורא, מי נתן את התורה, מי כתב את התורה. כל התירוצים העלובים האלה, שהם ממש מגוחכים למי שבאמת קצת מבין, נובעים רק מסיבה אחת, שהאדם לא מעוניין להיות עבד של מערכת חוקים. רוצה להיות חופשי, לעשות מה שבא לו. אבל זאת טיפשות גדולה, כי אם הבורא טבע מערכת חוקים, אתה חייב להבין שהבורא יודע יותר טוב ממך מה טוב בשבילך. אם הבורא אמר לך תתרחק מאשתך שליש מהחודש כי היא בנידה, הוא יודע יותר טוב ממך מה זה אישה, מה זה רחם, מה זה דם, מה זה כל הדברים האלה. אתה לא יודע מיליונית ממנו, אז איך אתה כבר חולק עליו ומשיג עליו השגות? אתה צריך לבטל את עצמך, אם לא לבני אדם, לפחות לבורא. אתה לא מוכן לקבל מרבנים חכמים, מפילוסופים גדולים, מרופאים גדולים, בסדר, נו, אתה עקשן, גפסן. אבל לכל הפחות, לבורא תתבטל. יש לנו בימינו אנשים שהם יודעים יותר טוב מהקדוש ברוך הוא מה טוב. אני לא מקובל עליי. איזה טמטום, איך, מה זה לא מקובל עליך? הבורא שלך אמר לך, זה מותר, זה אסור. חזיר אסור, שרימפ אסור. אתה יודע יותר טוב ממנו. אבל אני לא רואה הבדל, אני אוכל חזיר כל בוקר. מה זה משנה מה אתה רואה? יש בורא שיודע יותר טוב ממך את כל הפרטים, מבחינה פיזית ומבחינה רוחנית. דרך אגב, אם כבר הזכרתי חזיר, חזיר זה הבהמה היחידה שכל מה שהוא אוכל, אוכל מהזבל. זה ההנאה שלו. ומה הוא אוכל? את הצואה של עצמו ושל הילדים שלו. את הגופה של הגורים שלו. אם הגור שלו מת, הוא אוכל אותו. ולא רק זה, מערכת העיכול של החזיר, יש לה מחזוריות של 4 שעות. הוא מפרק את כל האוכל תוך 4 שעות. כל הבעלי חיים הקשרים 24 שעות, פרות, כבשים. בעיכול של 24 שעות, כל הבעלי חיים שהם אכלו, וכל העלים וכל הדברים ורעלים שנכנסים בתוך האוכל, מתעכלים ולא יכולים להזיק לאדם. אבל מערכת עיכול של 4 שעות היא לא מעכלת טוב. ושאדם אוכל את הבשרים האלה, יש בפנים צואה וחיידקים ודברים שמזיקים בלונג רן. נכון שאתה לא רואה מיד עכשיו הבדל, אבל בעוד 20-30 שנה זה יכול לקרוס לך את כל המערכות, ואדם לא רואה. עכשיו אנחנו לא יודעים, אנחנו לא יכולים לדעת את כל מערכות הגוף. למה שלא נסמוך על הבורא, על היצרן, שאומר מה מותר, מה אסור? איפה השכל שלנו? אנחנו הורסים את עצמנו בהקשנות שלנו ובתאוות? לכן בעזרת השם אני מקווה שכל אחד יעשה חשבון נפש. ועוזב, זה לא, המטרה של ההרצאה היא לא בשביל למד אותנו מדע. לאיש יש עוד קצת ספקות, קודם כל שיראה שזה תורת אמת מהבורא. והבורא קרא לך בני, בנים אתם להשם אלוקיכם, בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם. לא תלכו בחוקות הגויים אשר אנוכי משלח מפניכם, כי את כל התועבות האלה עשו הגויים האלה ועקוץ בם. מה זה עקוץ? קץ. ירדו לי מהעיניים, נמאסו עליי. אבל אתם בנים שלי, אל תהיו כמותם. מה עושה הטיפש? הולך מתחתן איתם. לא רק שהוא כמותם, הולך מביא איתם ילדים לעולם, שיהיה לו ילדים גויים. בורות? זה אויב גדול. כמה שאתה יותר בור, אתה יותר בסכנה, בכל תחומי החיים, ומיוחד בהפסד של חיי נצח. לכן יהי רצון שכל אחד יבין את המסר, מספיק כבר עם השטויות ועם התאוות. מי שמחלל פה שבת, זהו זה, מחר הוא כבר מתכונן לקידוש, בא הביתה לפני שקיעה. מה שאתה לא יודע, לא נורא, תלמד, 3-4 שבתות תלמד. יש לך קרוב, בן דוד, שכן, אבא, בן, לא יודע, מישהו ששומר שבת, אל תתבייש, תרים לו טלפון, אני רוצה ללמוד איך עושים שבת. אתה יכול לסדר לי מקום להיות שבת? נתחיל.
לוקח את אשתו, לוקח את הילדים, הולך, יש שבתונים, פרסמים, חגים עוד מעט מגיעים, קונה ספר הלכות למתחילים, מה זה שמירת שבת, מה זה קידוש, איך שמים פלטה, שעוני שבת, כל הדברים האלה, לאט לאט מתחיל ללמוד, וכמובן לבוא כל ערב ללמוד, מי שלא מחובר יום יום לתורה, איך אומר הקדוש ברוך הוא, אם תעזבני יום יומיים מעזבקה, אדם אף פעם לא שוכח לאכול, אבל תורה לפעמים הוא שוכח ללמוד, אבל צריך להכיל את הנשמה, זה לא פחות חשוב מהגוף. יהיה רצון בעזרת השם שיצא לנו, איך אומרים, תועלת מכל זה. שלא יהיה שמחר בבוקר תקומו וחזרה לשגרה. מי שלא אוכל כשר, ממחר כן כשר. מי שרוצה יתחיל להגיד קריאת שמה כל לילה לפני שהוא הולך לישון, יגיד קריאת שמה מהסידור, שמה ישראל עד השם אלוקיכם אמת, וידבר עם הקדוש ברוך הוא כל לילה בשפתו. תעזור לי, אני בן 40, אני בן 50, אני בן 70, לא יודע כלום. איפה אני מתחיל? זה נראה משימה בלתי אפשרית. תתחיל להדריך אותי, תראה לי שליחים, רבנים המתאימים, דיסקים מתאימים, ספרים מתאימים, חגים, איך לעשות? תתחיל לעזור לי, אני בלעדך באמת לא יכול לזוז מילימטר. אני מעוניין, איך אומרת התורה? פתח לי פתח כפתחו של מחד ואפתח לך כפתחו של אולם. הבטחה מהקדוש ברוך הוא. ולעומת זאת מי שמתעלם ואומר, יש זמן, יש זמן. מה כתוב בתורה? האומר, אחטא ואשוב, אחטא ואשוב, אין מספיקים בידו. היום אני יודע את האמת, אני אחטא, אני עוד צעיר, יש זמן, אשוב, בעתיד אני אשוב. תן עכשיו ליהנות. יום אחד אני אהיה צדיק, אל תדאג, אל תתייאש ממני, רבי. מה אומר הקדוש ברוך הוא? אין מספיקים בידו. מה פירוש? אין לו סיעתא דשמיא כמו שהיום. אם היום הוא יחזור, יש לו סיעתא דשמיא 100%. אם עוד שנה, כבר יהיה 80%. הוא יחכה עוד כמה שנים, יהיה 50%. יחכה עוד 20 שנה, יהיה 10%. שכבר רוצה, כמעט אין לו, לא יכול. תראו את הסקנים. מי יותר היום חוזר בתשובה בהתלהבות ונהיה צדיק, בא, שיעורי תורה, לימודים הצעירים? 19, 18, 21, מלאים באש. מי עוזר להם? הקדוש ברוך הוא מכניס להם את האהבה למצוות, לשבת, פתאום אתה רואה פאות, פתאום אתה רואה ציציות בחוץ, הולך ברחוב, מתגאה בזה. המבוגרים, אם נהיים שומרי שבת זה כבר נס גדול, ותפילין הוא מניח שתי דקות בבית, שיעורי תורה בקושי הוא בא, קשה לו. למה קשה לו? כי הקדוש ברוך הוא מסייע לו פחות. אם הוא היה עושה 20 שנה אחורה, הוא היה עושה בשבילו הכל. אבל הבעיה היא שהיה לך 20, שלא אותו דבר הגויים. כתוב קשים גרים לישראל כספחת, כמו מחלת אור, כמו סרטן האור. שהגויים מתגיירים, זה עלינו כמו מחלת האור. למה? כל יום אני מקבל מכתב תחנונים מהגויים שרוצים להתגייר. אז מה הבעיה? שתי בעיות יש. בעיה אחת, שאנחנו נראים עלובים, שאחרי שמתגיירים באמת, איך הם פנאטים באש ובמים, מבטרים על המשפחה שלהם, על הילדים שלהם, על המקום מחיה שלהם, על הביזנס שלהם, מוכנים לעבור את כל הביזיונות והאיסורים, הם בחברה זרה, חלק מהם שחורים, אז בכלל קשה להם, או קוריאנים, או יפנים, אז יש עליהם עוד קין, כולם יודעים, זה היה גוי. קשה להם, לא יודעים את השפה, לא יודעים את המנהגים, בגיל 40 הוא מתחיל מאפס. אז הקדוש ברוך הוא כתוב בתורה שהגויים סובלים מאוד אחרי שהם מתגיירים. למה? שהקדוש ברוך הוא תובע מהם, למה לא באת 10 שנים קודם? למה לא באת 20 שנה קודם? איפה היית עד היום? אפילו שכבר בא, יש עליו תביעה, למה לא באת לפני 20 שנה? אז מה יהיה איתנו? ומה יש לו? שבע מצוות סך הכל. הוא בא להתגייר, תובעים אותו למה לא באת, לכן הם סובלים עד יום מותם, כל הגרים, בלי יוצא מן הכלל, תבדוק, כולם סובלים, בעיות, מחלות, אין להם זיווג, אל תשאל, אני רואה גורים, אני מתחנן אליהם, עזוב אותך, תשאר גוי, הם לא מבטרים, אבל כשהם מתגיירים, מתחיל להם הבעיות, ולמה? כי יש להם חיי נצח, מה הקדוש ברוך הוא רוצה? גם את העולם הזה, גם את העולם הבא, איך כתוב על יעקב אבינו? ביקש יעקב לשב בשלווה, מיד קפץ עליו רוגזו של יוסף. יעקב עומד מול פרעה, אומר לו, חיי, היו אומללים, בוכה לו לפרעה, למלך מצרים, של האימפריה הכי גדולה בעולם. זה כמו תגיד בימינו, עשו לו פגישה עם אובמה. ועכשיו יושב ובוכה לו, הרב הראשי, אני מסכן, אין לי פרנסה, הילד שלי נעלם, אנסו את הבת שלי דינה. מה עכשיו אתה באת איתו לפגישה, אתה בוכה לו? אז הקדוש ברוך הוא כעס עליו.
אומר לו, לא מספיק, יש לך חיי נצח, מחכים לך את המבחן הקצר הזה שהיה לך פה בעולם הזה, גם כן אתה רוצה ליהנות. מה אתה רואה מפה? שאנחנו חייבים להיות חכמים, לא לחפש את הרגע עכשיו, ליהנות היום מחר, כאילו שמישהו נהנה בעולם הזה. כל כך אנשים אוהבים את העולם הזה, אחד פה לא נהנה. אפילו העשיר הכי גדול אין לו מנוחה. ירד לו המניות היום, הנפט ירד, עשה השקעה לא טובה, הפועלים לא מגיעים, יש נזילה בחנות, אשתו עושה לו את המוות, המתחרים שלו פיתחו מוצר דומה. כל יום יומיים מכה חדשה. אי אפשר להגיע לאושר פה, אי אפשר. רק על ידי שאדם יודע, אני בדרך לכיוון הנכון. אני ברכבת הנכונה, עוד מעט מגיעים. עוד מעט מגיעים, חם, חם, אין מזגן, הרכבת רועדת. אין אוכל טעים, קשה, עיכובים, טראפיק, עוד מעט מגיעים. מה אכפת לנו עכשיו? עוד מעט מגיעים. אבל don't miss the train, יש כאלה עומדים במקום או שהולכים לכיוון ההפוך מסכנים. בסוף צריך לחזור הכל לנקודת ההתחלה, וזה כואב מאוד. זה הבעיה. שבתורה יש גם תוצאות למי שהולך נגד, הוא משלם את המחיר בסוף, אי אפשר לברוח מזה. יהי רצון שאנחנו נהיה ברכבת הנכונה, לכיוון הנכון. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל, תורה ויאדיר.